התשובה להקמת יישובים מתחילה רק אחרי מלחמת יום כיפור, עם התנועה שכולנו מכירים, גוש אמוני, מתחילים לדבר על הקמת יישובים, שואלים רק איך לעשות את זה. כן, לאט לאט מתחילים לכנס כל מיני גרעינים, וגוש אמונים יש לו איזושהי תפיסה שאומרת, כנראה שהדרך הכי טובה זה להתיישב צמוד לבסיסי צבא. ב-67 כשכבשו את האזור, אז היה פה בסיס ירדני שהפך להיות בסיס ישראלי. כל השטחים מסביב לבסיס היו שטחים שמוגדרים שטחים פרטיים, ובשנת 1970 הצבא אלאים את כל השטחים כשטח צבאי, כן? היה סיפוח כשטח צבאי. בשנת 75 בעצם התנועה מתחילה לפעול, קמים קדומים ואופרה, ויש 19 גרעינים שמיועדים לכל מיני מקומות. ב-77 הגרעין של בית אל עולה על הקרקע, כשהוא מתיישב בתוך הבסיס הצבאי בהתחלה, מתיישב בתוך הבסיס הצבאי, 17 משפחות, לאט לאט נוצרת היפרדות בין הקבוצה שבעצם היא גרעין של סביב ישיבה לקבוצה הרגילה, נוצרים בעצם שני בית אלים, בית אל א' ובית אל ב'. בית אל א', אנשים, אנשי עמל, ובית אל ב', סביב קריית הישיבה. בשנת 97 מאחדים את הכוחות, עוזבים את מועצת בנימין ומקימים בית אל הנוכחי. מה שחשוב לגבי בית אל זה שבגלל שזה היו אדמות פרטיות, אז כשהוקם היישוב האזרחי היה בגץ, ובעצם פעם ראשונה שהמדינה כתשובה נתנה תשובה בבגץ בשנת 78 שיישוב אזרחי הוא יכול להיות סיבה ביטחונית. כן, כי השטחים הרי הולאמו לצובת ביטחון, והמדינה נתנה תשובה, ובעצם הגרעין של היישוב בית אל הוא בעקבות אותו בגץ על השטחים. זה שינה את התפיסה, ואחרי שנה המדינה החליטה שמעכשיו והלאה אנחנו לא עושים את זה יותר. כן, כל פעם המדינה שלנו משתכללת. אבל זה הדברים של בית אל. כיום בית אל, שוב גדול, שאיפה להיות בירת בנימין, למרות שהכביש שעבר ממש צמוד לבית אל, מי שעוד זוכר את הכביש הישן, דרך האבות הישנה, הוא זזה, ובית אל ואופרה בעצם התחלפו. אז אופרה הייתה מקום נידח שקשה להגיע אליו דרך הכפרים הערביים, ובית אל ישבה על הדרך, והיום הסיפור הפוך. בשנים האחרונות, אחרי שהיה את הסיפור של בתי האולפנה, 300 היחידות שביבי הבטיח שוב ושוב ושוב ושוב, הוקמה שכונה חדשה. אתם מגיעים לכפר מהר, כן, נכון? כן. אז אתם תראו אותה, זו שכונה של 300 בתים, 300 יחידות דיור בבניינים של 6 ו-9 ו-10 קומות. אז כן, בית אל הולכת להיות עיר. המקום הבא שבית אל מתכוונת, אם נצליח לפנות את החתמה, זה 300 יחידות נוספות באזור הזה, כשיש תוכנית אב שמדברת על 15,000 תושבים בשלב הראשון, אבל עוד חזון למועד. אבל בית אל קמה בזכות בעקבות התפיסה של קום הלב בית אל וההבטחה. אז אולי עוד נגיע. סליחה? התזכורת לכביש הישן שעבר פה זה תחנת הדלק ילו, שהיא בעצם ישבה על הכביש החצי שישי. נכון, רק שגם תחנת הדלק זה היה בהר, אז אולי היינו עושים. בדרך כלל מי שמגיע לכאן גם הולך להר ומקבל הדרכה. אז אנחנו משאירים את זה לשם, אחד. דבר שני, רצינו לעשות משהו קצת אחר, והוא בהחלט קצת אחר. לטוב ולרע יש אוהבים, יש שלא אוהבים,
ויכוח פנים יישובי גדול מאוד. היום שכולם יאהבו אותך, סימן שאתה מבין. טוב. כשאתם שקמים, אני רק אגיד מה אנחנו עושים היום, בעשר שעות שלפנינו. כן. אז קודם כל, שוב תודה לעמיד, לאברהם, לכל הלין סכם ירון. תודה. בקיצור, כל השותפים. אנחנו נצא לסיור של עוד שעתיים וחצי בעצם. שנקרא הר בית אל, נעשה משם תצפית, נרד למקום שנקרא חלום יעקב, נעשה שם סיבוב קצר בעתיקות, באתר, ואחר כך נלך לכפר מור, שאלה החפירות החדשות, מה שמירי הזכירה, הבנייה החדשה בבית אל, ו... זה יהיה סיום הסיור, מי שירצה, יש פה מאפייה ויש פה מקומות נחמדים שאפשר לשבת, מי שירצה להישאר פה. אז זה התוכנית. אפשר לכתוב אתר חלום יעקב בווייז, ואפשר פשוט לצאת בשיירה. בעיקרון שואפים צפונה ולמעלה, אפשר גם לנסוע אחד אחרי השני, יש שם חנייה גדולה. אגב, שירותים היו פה וגם יש איזשהו קרוון שירותים למעלה, אבל אולי עדיף ללכת כאן ככה לפני שיוצאים לדרך. שוב בוקר טוב, תודה לבאים מקרוב ומרחוק. אני חייבת להתחיל בזה שלא לא מובן מאליו לצאת לסיור בימים כאלה, ימים של מלחמה, ימים של התמודדות בצפון ובדרום, וגם אנחנו פה ביישובי בנימין, במיוחד היישוב פסגות שהוא כנראה המוקף ביותר בארץ, צריכים להיות בכוננות מתמדת. אז זה באמת באמת לא מובן מאליו, אבל כמו שאומרים, לפעמים מישהו אומר, לא יודעת, נארגן את הטיול, נארגן את הפעילות מתי שיהיה שקט, ולצערנו התשובה שלי היא אף פעם לא יהיה שקט. זה לא שאנחנו, מה זה אף פעם לא יהיה? יהיה בעזרת השם, כולנו מחכים לשלום שיגיע, אבל כרגע זה לא נראה ככה, ולכן אנחנו באמת, דווקא תשובתנו לטרור ולמלחמה ולניסיונות לעצור אותנו, דווקא תשובתנו היא להמשיך, ולא סתם להמשיך, אלא להמשיך בדרך של גבורה, בדרך של בעצם המשך ישיר, אפשר לומר, לתקופת התנ"ך ולכל ההיסטוריה היהודית. זאת אומרת, אנחנו בעצם המשך של אותה היסטוריה. זה לא דבר שונה, זה לא כאילו לעזוב את ה... כן, את המציאות ולצאת ממנה, אלא זה ממש לחיות בתוכה. אז ככה אני רואה את זה, ואני חושבת שזה גם מה שנותן לנו כוחות, לפחות לי, נותן כוחות להתחבר מהתנ"ך עד לכן בית שני, החשמונאים והמרד, ואחר כך שאר ההיסטוריה היהודית, וגם למאות השנים האחרונות שעם ישראל חוזר לארצו. אז זה ככה בתור התחלה חשוב. אנחנו מתחילים במקום יותר קריר, אבל המטרה היא שתוכלו לשבת כמה דקות, למעלה אין איפה לשבת, אנחנו נעלה עוד מעט לתצפית, יהיה לנו גם חם יותר, וגם נוכל לראות את כל הנוף שמסביבנו, למרות שגם סביב העצים כבר, התצפית גדלים עצים, אז זה קצת מסתיר, אבל עדיין אפשר לראות הרבה. אז כשאנחנו מדברים על בית אל, חצי מהתנ"ך הוא בית אל, ואין לנו, לא חצי, אבל יש עשרות מקורות. אבל אנחנו נבחר כמה מתוכם כדי להבין קודם כל מה החשיבות של המקום, ודבר שני, איפה הוא היה. כי אחת המטרות שלנו היום זה לגלות איפה הייתה בית אל. איפה הייתה בית אל ואיפה היה, במיוחד בתוך בית אל, מה אנחנו צריכים לגלות, מה אנחנו מחפשים. איפה הסולם? את הסולם. אז כן, את הסולם, את השמיכה, כל מה שקשור לחלום יעקב. באופן כללי אנחנו מחפשים את המקום המקודש, מה שנקרא אתר הפולחני, מחפשים את המקום המקודש. הרבה פעמים שאני מדריכה בשילוח קדומה, אני אומר, בסדר, הגענו לשילוח, אבל איפה המשכן? בסדר, מגיעים למקום, אבל איפה המקום המקודש שאנחנו מדברים עליו? האם זה אותו מקום? האם זה מקום נפרד? אז זה מה שאנחנו צריכים לגלות היום. ומה עוד היה פה בסביבה? אז אני יודעת שרובנו מכירים, אני בכל זאת חוזרת על הדברים הידועים, אבל זה חשוב. אז קודם כל, אברהם אבינו, האם הוא מגיע ממש לבית אל? לא בדיוק? כן, הוא מגיע ממזרח לבית אל, ויעתק משם הערה אחרי שהוא מגיע לשכם, המקום הראשון, ויעתק משם הערה, אני קוראת לו בראשית י"ב, מקדם לבית אל, ביתר לא, בית אל מים, והי מקדם.
ואיבן שם מזבח להשם ויקרא בשם השם. זאת אומרת, בתל נמצאת ממערב, מים, הים נמצא במערב, והעין נמצאת בקדם, כי כמובן התמונה האוריינטלית היא מזרחית, קדימה זה מזרח. אז זה איזשהו מקום, כבר אנחנו רואים, כבר אני רומזת לכם, שאתר חלום יעקב הוא כנראה לא בבטל. הוא בין בטל ובין עין, נכון? זאת אומרת, כבר אנחנו רואים שהוא לא בטוח ממש ממש בבטל. כמובן פה גם הוא מקבל את ההבטחה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה וכו'. אברהם גם יוצא מהארץ, וכשהוא חוזר, יוצא יורד למצרים, וכשהוא חוזר, הוא שוב מגיע לבטל. זאת אומרת, זה מחזק את המקום, זה נותן לו איזושהי חזקה, זה לא ביקור חד פעמי. זה הולך להיות איזשהו מקום לדורות. וכתוב בפרק ג' וילך למסעיו מנגב ועד בית אל ועד המקום אשר היה שם אוהלו בתחילה בין בית אל ובין העי. אז שוב המיקום ושוב החזרה לבית אל. אחריו אנחנו נתחבר כבר לפרשת שבוע שלנו, פרשת שבוע שאנחנו נקרא מחר, ולכן גם עמית בחר את הסיור, כן, שיהיה פה היום. פרשת ויצא. יעקב יוצא מבאר שבע. באופן סמלי אפשר להגיד שאנחנו גם יוצאים עכשיו מהאירועי הדרום ומתחברים. הארץ היא כולה ארץ אחת, הדרום מתחבר למרכז, אנחנו פה במרכז הארץ. אז יעקב יצא מבאר שבע, וילך, רגע, וילך הרנה, אני קוראת בראשית כפחת, והפגע במקום, ואלן שם כיווה השמש. עכשיו תראו כמה פעמים כתוב המקום. זה אומר שיש מקום מיוחד, שהוא לאו דווקא בית אל, אבל הוא איזשהו מקום מיוחד. ויפגע במקום ואלן שם כיווה השמש ויקח מאבני המקום ועשה מרשתם וישכב במקום ההוא. זאת אומרת שלוש פעמים המילה מקום. לא סתם מקום. לא סתם המקום. במקום יש שם ה' נסתרת. אז זה כאילו בהמקום, בהמקום. אז זה המקום. כאילו שידעו על איזה מקום. כן, מן הסתם עבר בירושה, עבר במשפחה שאברהם אבינו, סבא שלו, היה פה. אז הוא חוזר למקום של סבא שלו וקובע עוד איזה יתד כאן. כי יצחק, אבא שלו פחות היה באזור הזה, הוא יותר היה באזור גרר עזה, זה כבר סיפור אחר. ואז יש את הסיפור שהמפורסם של החלום, והחלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, והנה אדוני ניצב עליו ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליך, עליה, סליחה, לך אתננה ולזרעך. ואז הרחק כעפר הארץ ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. אז יש פה את ברכת הארץ, כשאנחנו נעלה למעלה לתצפית, התצפית פה היא בגובה 909 מטר, אחת מהתצפיות הגבוהות באזור בנימין, באמת אנחנו נוכל לראות, נוכל לדמיין את יעקב מקבל את הברכה, אם לא בדיוק פה, אז על אחד הערים הגבוהים פה באזור. עכשיו, את השם בית אל, לפי הפסוקים כאן, יעקב נותן. מה היה השם? קודם, לוז. והקרא שם המקום, עוד פעם המקום, בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה, והוא נודר נדר לחזור לכאן. האם הוא חוזר לכאן? כן. אוקיי. הוא מקבל תזכורת מהאלוקים, לחזור אליו קודם, לחזור, כשהוא נמצא נכון? הוא אומר לנשותיו שהוא רוצה לחזור, אבל הוא נתקע קצת בשכם, ולכן השם נותן לו תזכורת. השם נותן לו סוג של תזכורת בפרשת וישלח, בראשית פרק למדי, ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלי בית אל, ושב שם, ועשה שם מזבח, לאל הנראה אליך, בבוכחה מפני עשיו אחיך. ואז הוא אומר לאנשי ביתו, ונקומה ונעלה בית אל. עכשיו זה ממש מקדש. איך אנחנו יודעים שזה מקום קדוש? קודם כל מזבח של אברהם, מצבה ומזבח של יעקב, אין ספק שזה מקום קדוש. אבל הוא גם אומר להם ממש להתכונן, זה מזכיר לי קצת את מעמד הר סיני. הוא אומר להם, אסירו את אלוהי הנחר, התאהרו, החליפו סמלותיכם. זאת אומרת, יש פה התכוננות, זה לא מקום שאתה עובר בדרך, זה כבר לא ויפגע במקום, אלא זה וילך למקווה ויפגע במקום. זאת אומרת... הוא אומר לו, האל אשר נגלה אליך. נגלה. זה כבר לא חלום. אליך. אז זה כבר לא, זהו. זה כבר, זה... זה, זה, זה נבואה. זה נבואה. אפשר לקרוא לזה בין חלום למציאות, נקרא לזה נבואה. עברו שנים. כן, עברו לפחות 21 שנה. 21 שנה, הוא התחיל שם רווק. התחיל, התחתן, מצא את עצמו עם 4 נשים ו-11 ילדים. חוזר עם 12. ומחליט שהוא, בכל זאת, עם כל ה...
אגב, עוד לא הגענו לשם ישראל, גם לא נזכיר את זה עכשיו, אבל לא נקרא את זה בפסוקים, אבל לא סתם עם ישראל נקרא עם ישראל, ולא עם אברהם או עם יצחק, כי אנחנו מאוד מאוד דומים לישראל. אברהם מגיע לארץ, יצחק תמיד נשאר בארץ, אבל עם ישראל יוצא וחוזר. זאת אומרת, אנחנו העם שכמו יעקב אבינו, יוצאים מכאן, אבל אחרי אלפי שנים, אלף שנים, תמיד אומרים אלפיים שנה, חברים זה אלף שנה, אבל בסדר, אחרי אלפיים שנה חוזרים לפה ו... ולכן זה באמת כל כך מחבר בינינו לבין יעקב. אז הוא באמת יוצא, כנראה קצת שוכח לחזור, הזכרת לי, כי אנחנו לפעמים קצת שכחנו לחזור, אבל ברוך השם הסבים שלנו, כל אחד, יכול להיות שיש פה גם עולים, חוזרים לארץ, ואז הוא מגיע ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנעני בית אל, הוא וכל העם אשר עמו, ויבן שם מזבח ויקרא למקום אל בית אל. מעניין שזה מקבל תוספת, לא רק בית אל, אלא אל בית אל. זאת אומרת, ממש ככה, אפילו... כן, שזה מקבל... מה עוד? אל הנגלה אליך. כן. זה כמו אל בית אל, כאילו האל של בית אל. כאילו האל שהיה מוכר לו מההתגלות הראשונה. כן, כן, הוא חוזר לאותה התגלות. עוד דבר קורה בבית אל באותה הזדמנות. למה אני אומרת לכם את זה? כי גם נראה את זה בשטח. אתם ממש הולכים לראות את זה. ותיקבר דבורה, דבורה מנקת רבקה, לא דבורה נביאה, שהיא גם קשורה לבית אל, אבל בית אל אחרת. כאן אנחנו עם דבורה מנקת בית אל. דבורה מנקת רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל, תחת האלון. וקרא שמו אלון בחוט. אז יש פה גם קבורה. מעניין שהרבה פעמים קשר לארץ מתחבר לקבורה, ראינו את זה בחיי שרה. זה, אז גם פה קבורה, לא של האימהות, אבל קשורה לאימהות. אז היא נקברת כאן. האופר של אימא שלו. האופר של אימא, בדיוק. משכה את כל השנים האלה. כן, כן. הוא גם מחובר לאימא שלו, כמו שאנחנו יודעים. ויש פה שוב ברכה. שוב ברכה בבית אל. זאת אומרת, הוא מקבל בעצם עוד ברכה. ממש חיזוק וגם את שינוי השם, כמו שאמרנו, מיעקב לישראל. אז באמת... יש לנו חיזוק מאוד מאוד גדול, זאת אומרת, קשר ראשוני מאוד מאוד גדול של אברהם ויעקב למקום הזה. הפעם הבאה, איפה הפעם הבאה שאנחנו פוגשים את... בכיבוש של יהושע. עכשיו, משהו שעלה בראשי, תגידו לי אם אתם מזדהים, עכשיו שקראתי את הפסוקים לקראת הסיור הזה, הרי איפה יושב המערב? אחרי המפלה הראשונה בעי, איפה יושב המערב בלחימה השנייה? אני קוראת ביהושע ח', וישלחם יהושע וילכו אל המערב וישבו בין בית אל ובין העי, מים לעי. מזכיר לכם משהו מים לעי? בית אל מים ועי מקדם? אני לא יודעת, לי זה פתאום צץ, אמרתי לעצמי, הוא יושב כנראה באתר חלום יעקב המערב הזה, זאת אומרת, הוא יושב בין, במקום, אני לא יודעת אם זה אתר חלום יעקב, אני חוזרת עכשיו יותר לאברהם, יהושע יושב במקום שבו אברהם בונה את המזבח. יכול להיות שהמערב הזה, זאת אומרת, מין מעשה אבות סימן לבנים. על הסולם, לא ראו אותו. מה זה? על הסולם, אז לא ראו אותו. כן, כנראה צריך קצת יותר נמוך. אבל בכל מקרה זה מערב שנמצא במקום שאנחנו כבר מכירים אותו. המקום בין בית אל ובין העי. וכאן כמובן יהושע מנצח בקרב הזה מול העי. בהמשך אני לא אקרא עכשיו, אני כן רוצה להראות לכם מפה, אבל נעשה את זה למעלה. בית אל נזכרת וגם לוז על בגבול. איזה גבול? בין איזה שבטים? בין בנימין לאפרים. זאת אומרת גם הגבול, בגבול הצפוני של בנימין וגם בגבול הדרומי של אפרים, בית אל היא מקום מאוד מאוד מרכזי. מעניין אבל שהיא כאילו נקרא לזה אקס-טריטוריה, מין כזה. נכון? ניטרלית כזאת, כמו שירושלים היא ככה בין יהודה לבנימין, אז אולי גם בית אל היא מקום קדוש שבעצם אומר לעם, כולכם שייכים. היא בין שבטים, היא לא ממש של, היא של בית, בנימין, אבל היא גם עוברת הרבה פעמים, אנחנו נראה במהלך ההיסטוריה, עוברת בין הצפון לדרום, כן, היא בעצם בין לבין. אז אני לא קוראת את זה עכשיו. גם בני יוסף כובשים את המקום הזה, כמובן בנימין הוא, בנימין ואפרים, שניהם בנים של יוסף. בית אל היא מקום קדוש גם בהמשך. איפה אנחנו פוגשים את זה? בהרבה מקומות, עוד לפני ירובעם. עוד בספר שופטים, בפילגש בגבעה, הם מתכנסים בכמה מקומות, נכון? הם מתכנסים במצפה למשל, נכון? בני כל עם ישראל.
נשבעים במצפה לא לתת את הנשים שלהם לבני בנימין, אבל גם הם הולכים לבית אל ושואלים, מה לעשות? מה לעשות עם המלחמה הזאת? אז אני קוראת בשופטים פרק כ', מה זה? את מי הם שואלים בבית אל? הם שואלים, בואו נראה את מי הם שואלים. למה אתה חושב, זה המשכן שחשבתי שהיה פה? רגע, זה בדיוק העניין, אני קוראת את זה בדיוק, בדיוק את זה. שופטים פרק כ', והעלו כל בני ישראל וכל העם, ועבור בית אל, ויבכו, וישבו שם לפני השם, ויצומו ביום ההוא עד הערב, ויעלו עולות ושלמים לפני השם, וישאלו בני ישראל בהשם, אני מקורא את מלכת הפסוק, וישאלו בני ישראל באדוני, ושם ארון ברית האלוהים בימים ההם, ופנחס בן אלעזר בן אהרון עומד לפניו בימים ההם, וכולי, האם להוסיף, האם יחדל, ויאמר השם, עלו כי מחר אתננו בידיך. אז יש פה איזושהי, יש פה מקום קדוש בתקופת השופטים. עכשיו, איפה בעצם המשכן וארון הברית בתקופת השופטים? בשילו. אז הוא עוד לא נהרס כנראה. אבל הוא גם פה, ארון הברית, קראתי. אוקיי, אז אתמול, בעקבות זה שדיברתי עם עמית על זה, פתחתי בפרשי ואמרתי, מה עושה פה ארון הברית? מה עושה פה ארון הברית? אז יש אפשרות... נכון, נכון, אנשי שילו לפעמים מוציאים את ארון הברית משילו? קרה? קרה בהיסטוריה? הלך גם ולא חזר? נכון, מוציאים את ארון הברית. זה לא דבר חדש. אז א', יכול להיות שהשאילו אותו לאיזושהי תקופה לבית אל, כי המשכן עוד לא נחרב. אז יכול להיות שאיזושהי תקופה, אומרים חלק מהפרשנים, ארון הברית וגם פנחס הכהן לא היו בשילו, היו פה. אני אומרת פה, למרות שאני עוד לא חותמת שפה זה בית אל, כן? אני כאילו, אז זה לפי השלט. אבל... מה זה? זה היה 14 שנה בגלגל, אחרי זה 369 שנים בשילו, אחרי זה 57 שנים המשכן בנובי גבעון ואהרון מטייל, קריית יערים וכולי, אבל מה הוא עושה פה? אז מה שאומר הרד"ק, מאוד מעניין, אני לא רוצה לאכזב אותך, שהוא אומר, תקשיבו, תגידו לי מה דעתכם, ויבואו בית אל. בית אל זה בעצם שם מאוד מאוד כללי. נכון, אני יכולה לקרוא לירושלים בית אל, והרבה אמרו שחלום יעקב היה בירושלים. מה זה בית אל? זה הבית של האלוקים. אז הבית של האלוקים יכול להיות בכל כך הרבה מקומות, הוא לא חייב להיות דווקא במקום שנקרא בית אל. זה יכול להיות גם, יכול להיות גם שילו. שילו כנראה גם נקרא בית אל, בירושלים נקרא בית אל, וגם המקום הזה נקרא בית אל. אז זה קצת מבלבל. אני עוד לא יודעת, אבל יכול להיות באמת שהיה פה ארון האלוקים. הדרך לטורקיה, איפה היא עברה? הדרך... יעקב הלך לטורקיה. כן, דרך בית אל שכם. זה כן על הדרך, זה כן על דרך, הדרך, דרך גב ההר. בית אל יושבת על הדרך? כן, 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 כן. בית אל יושבת על דרך גב ההר. ירושלים? ירושלים קרובה, קרובה. אנחנו יודעים שהיה צריך לסור אליה, אבל היא קרובה גם שילו על דרך האבות, גם בית אל שתכף נחפש איפה היא בדיוק. אוקיי, אחרי זה שמואל, בשמואל א', יש פה התכנסות של הצבא של שאול, אני אדלג על זה, אבל כן, כשמליחים את שאול, שמואל א', י"ג, אז כן, שאול... מגיע לכאן, סליחה, אני רוצה עוד לפני זה בהכתרה שלו, נכון? שמואל אומר לו, שמואל בעצם יוצק את פח השמן על שאול, ואז הוא אומר, בלכתך היום מימדי מצאת שני אנשים מגבורת רחל. אגב, איפה קבר רחל? לא ניכנס לזה עכשיו. כנראה בבנימין. אני לא יודעת אם בצפון בנימין או בדרום בנימין. לפי זה זה דווקא נראה צפון בנימין, חברים. תעזרו לי עם זה אחר כך, כל אנשי ידע, זה יכול להיות מתחת גבע, כל ברמה ליד ארם, נכון? כתוב ברמה. ברמה, צודק. זה עושה הבדל גדול. זה עושה הבדל ואז זה לא מקום. אתה צודק, תודה. אז אני לא יודעת. זה מקום. נכון, יפה, יפה. אבל עדיין אנחנו לא יודעים איפה בדיוק בבנימין. היום בכלל קבר רחל הוא במקום המסורתי בבית לחם. לא ברור, לא ברור, נכון, לא ברור. אבל בכל מקרה, לאן עוד הוא הולך? הוא אומר לו, וחלפת משם והלאה, ובאת עד אלון תבור, ומצאוך שם שלושה אנשים עולים אל האלוהים בית אל. ואחד נושא שלושה גדיים וכולי. ואחר כן תבוא גבעת האלוקים. בקיצור, אנחנו יודעים שבית אל זה מקום מקודש גם כמובן בתקופת גם השופטים וגם אחר כך שמואל ושאול. זה כל כך מקודש שלצערנו מגיע לפה גם מקום לא חוקי, בוא נגיד ככה, לא
לא רצוי, לא חיובי, עם ירובעם. אנחנו יודעים שירובעם, תמיד כשמדברי על בית-אל, זוכרים את המקדשים. ירובעם מעמיד שני מקדשים, אני אומרת את זה כי כולנו מכירים, אחד בדן ואחד בבית-אל. אז הוא מעמיד פה, הוא מעמיד את עגל הזהב כאן. שוב, זה רק אומר שהייתה פה מסורת מאברהם אבינו, דרך כל הסיפורים שהזכרנו. אז במלאכים א' י' ב', וישם אחד בבית-אל ואת האחד נתן בדן. מה שקורה, יש גם... יש גם נבואה פה, יש פה נבואה שמגיע איש האלוקים, נכון? איש האלוקים ונותן לו ביקורת, והיד שלו מתייבשת של ירובעם, אחר כך אותו נביא נהרג. בסדר, אנחנו לא נספר את כל הסיפור, רק נדע שאנחנו, כשאנחנו מחפשים את בית אל, את המקום הקודש, מחפשים מקום פולחן, מחפשים מזבח, מחפשים מקדש, נכון? אז זה ירובעם. אחר כך, אני לא אקרא את זה מתוך התנ״ך, אבל כשאחרי המפלה והחורבן על ידי גלות אשור, על ידי אשור, מגיעים לפה את הכותים, והכותים מסתבכים, הם לא יודעים איך לשמור את חוקי הארץ, אז מביאים להם נביא, וגם הנביא הזה קשור לבית אל, הוא גם, מה זה? כהן. הוא כהן, סליחה, הוא כהן, לא נביא, נכון, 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 הוא כהן. מביאים להם כהן שילמד אותם את חוקי הארץ. מה קורה בסוף למקדש של ירובעם? עוד סיבה שאולי אנחנו לא מוצאים אותו? עוד סיבה שאנחנו לא מוצאים אותו? זה בגלל שהוא נהרס. ברפורמה של יאשיהו, מלכים ב' כף ג', יש בעצם השחתה של כל הבמה הזאת, ושיבר את המצבות ואיכות את האשרים, אני קוראת במלאכים ב' כף ג', וגם את המזבח אשר בבית אל, הבמה אשר עשה ירובעם בן נבט, אשר החטיא את ישראל, גם את המזבח ההוא, ואת הבמה, פעמיים כתוב, מזבח והבמה, מזבח והבמה, כנראה מדגישים את זה, נתת וישרוף את הבמה הדק לאפר ושרף אשרה, וכולי וכולי, ואיפן יאשיהו ויקרא את הקברים אשר בהר. תזכרו גם את זה, כי אנחנו רואים פה גם הרבה קברים שאנשים רוצים להיקבר ליד מקום קדוש, נכון? כמו שהר הזיתים סמוך להר הבית ובעוד מקומות. אז זאת הסקירה בקצרה. אני רק רוצה לסיים עם מקור אחד. אגב, אני רק אגיד שבשיבת ציון חוזרים לבית אל. זאת אומרת, אחרי גלות בבל חוזרים לבית אל. כתוב כן, שחוזרים ממש בנחמיה זין, אולי גם בעזרה. מגיעים לפה, חוזרים לפה, ויש פה יישוב יהודי לפי המקורות בתקופת בית שני, בתקופה החשמונאית עד המרד הגדול. אוקיי? יש פה יישוב יהודי בבית אל. עכשיו, אחד הכינויים הכי מיוחדים לבית אל זה בעמוס זין, כמובן זה נבואת פורענות, אבל המציאה מנסה לגרש אותו. נכון? הוא אומר לו חוזה לך ברח, נכון? אפילו הלחינו את זה, נכון? חוזה לך ברח, והוא אומר לו ככה, בית אל לא תוסיף עוד להינבא, כי מקדש מלך הוא, ובית מלוכה הוא. זאת אומרת, זה לא רק מזבח, זה לא רק מקור פולחני פשוט, זה מקדש מלך, ממש. בתקופה של ירובעם, אני מדברת על המאה תשיעית, עשירית, תשיעית, והלאה, זה ככה... באמת מקום שהוא ממש כמו מקדש, תחליף למקדש. מה זה? כן, כן, מוציאים את זה מהקשרו לפעמים, אבל כאן לפחות רואים כמה זה היה מקום מקודש. אז זאת הסקירה, אנחנו רואים מהסקירה הזאת כמה דברים. קודם כל ברכת הארץ ניתנת כאן, ממש, זאת אומרת, זה אחד המקומות הכי, ככה, גם קודם, אבל גם כאן, לאברהם וליעקב. לא פעם אחת ולא פעמיים. דבר שני, אנחנו רואים שכנראה המקום המקודש הוא לא ממש ממש בבית אל, אבל אנחנו כן יודעים שזה כן היה, המשיך מסורת של קדושה מהאבות והלאה שנים רבות. אז נעלה עכשיו לתצפית, נסתכל, נעבוד בתצפית לכיוון ירושלים. אחר כך אנחנו נרד למקום שמתחתנו, אתם תראו אותו גם מלמעלה, אבל שתסתכלו, תדעו על מה להסתכל, יש שם מין חירבה כזאת, מין נראה כמו קבר שייח, זה המקום שלפי אחת הדעות מזוהה עם האתר הזה של חלום יעקב, נלך אליו עוד כמה דקות.
את הברכות, מי שלא... אנחנו לא הפסגה הכי גבוהה באזור, תכף נראה את הפסגה הכי גבוהה. נתחיל עם תצפית דרומה, מה שנקרא נגבה, ימה ונגבה, צפונה וקדרה, אז נסתכל נגבה. קודם כל בטל, נתחיל מהקרוב אלינו, בטל, הבניינים האפורים לבנים, זאת השכונה שקמה בשנים האחרונות, ממש בחמש שנים האחרונות, זה ככה מתאכלס, חדש חדש חדש, שם נמצא כפר מור, התחנה הבאה שלנו. אחרי חלום יעקב, התחנה השלישית בעצם, שם היה בעד ארבע. וכן, עדיין יש שם בסיס צבאי. וכמובן עוד שכונות של בית-אל, מוסדות, שכונות, כמו שהיא אמרה מירי, יש פה יישוב מאוד מאוד גדול, כ-7,000 תושבים, ישיבות, ישיבה גבוהה, ישיבות תיכוניות, גם מרכז אזורי כזה של קניות ובריכה וכולי, וגם כן, כל מיני, יש פה יקב בטל מאוד מיוחד, מי שרוצה לבוא ולראות, זה פשוט גן עדן, פשוט נוסעים כמה דקות ארוכות בין גרמים, נפלא ממש, אז יש פה גם חקלאות, גם כן, מקצועות חופשיים, הרבה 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 חינוך, זה מה שאוהבים לעשות פה. מה קרה עם א' וב'? א' וב' התאחד בעצם למועצה מקומית. החבר'ה של הישיבה לא אהבו את האזרחים הפשוטים? כנראה, רצו להתרחב, לא ניכנס לזה, אבל כל אחד רצה את האזור שלו. אני לא... יש לי רבנים, הרב אבינייר של א' וב' של... מלמד. מלמד. טוב, עכשיו, בוא נלך עכשיו לאופק. אז קודם כל מימין, רמאללה ובנותיה. כי כשאני אומרת רמאללה זה לא רק רמאללה, זה עם אלבירה, וזה עם... מתחבר גם לג'יל אזון לדעתי, הכל ככה זה... כן, כן, אז יש לנו ממש את המגדלים של רמאללה, עיר גדולה מאוד, מאות אלפים, ממש אפשר להגיד... לא רוצה לומר עיר בירה, אבל אני אגיד, כי זה כנראה איך שתופסים אותה. ומולנו, אנחנו רואים את היישוב פסגות, בין שני הגושים של הבניינים, יש שלושה גושי בניינים חדשים, נכון? אז בין שני הימניים, בין הימני למרכזי, אתם רואים אנטנות ומגדל מים. זה היישוב שלי, היישוב פסגות. אחד הגבוהים פה, אולי הכי גבוה פה, אנחנו... 900 ומשהו מטר, זאת אומרת, 900 זה... 920 זה ה-C. אז... הגגות האדומים? אני לא יודעת אם רואים גגות אדומים, אפשר אולי לראות גגות? מגדל מים רואים. את המגדל מים רואים? ואפילו עוד מגדל מים, זאת אומרת מגדל מים שהוא כזה טנק כזה ואחד רצוף ועוד שתי אנטנות. אז זה היישוב פסגות, הוא קם ב-41 ובאמת די מוקף ברמאללה מכל עבריו. מה זה? 41. כן, 81, התכוונתי. למה אמרת 41? כי תרגמתי את העברית, את תשמ"א. תרגמתי, ישב לי בראש העברית, מ"א, סליחה. סליחה, לפי שנת הכיבוש הסלווקי. בקיצור, אם נלך, וואו, דרומה, אתם צריכים ממש ממש להתאמץ, אבל אתם תראו שני בניינים, מגדלי התאומים של הגבעה הצרפתית, שאיך קוראים לה באמת, חברים? גבעת שפירא. כן, שני המגדלי התאומים משמאל, ממש משמאל, באופק באופק. רואים? ומי שעוד מצליח לראות, משמאל המגדלים של הר הצופים בהר הזיתים, האוניברסיטה אוגוסטה והעלייה הרוסית, רואים את שלושת המגדלים ממש ממש באופק. מתוך העננים. ממש מתחת העננים, בין ה... נקרא לזה מעל הברושים. אתם רואים ברושים במעלה ההר? אז מעל הברושים רואים את הר הצופים. השמאלי הר הצופים והימני אוגוסטה ויקטור? הכל מתערבב לי, כי הצופים זיתים זה בעצם אותו הר. זה פשוט צפון דרום, אותו רכס. יש אחד לשני ועוד אחד. אוקיי. עכשיו, אם נלך עוד שמאלה, אנחנו רואים את הכפר ביתין. וכבר אנחנו מתחילים עם הזיהוי להיום. ביתין, ביתין, מה? הקרוב אלינו, ביתין. התמונה ששמתי בהזמנה, התמונה השנייה למטה. אוקיי. תשודה בביתין. אז לשם לא נכנס, בית אל האמיתי. אז אנחנו לא יכולים להיכנס, כן. אני מניחה שאפשר להיכנס, אבל עם טיפה אישורים וכאלה. ביתין, באמת, אני חושבת 100%. 100%, אין מחלוקת שהיא מזוהה כבית אל הקדומה. זאת אומרת... לא ידוע לי שיש חולק על העניין, ביתין מזוהה, כן, כבית אל, מה? זה די קרוב לבית אל, זה לא
נכון, תראי, בית אל החדשה, כמה לא רחוק מבית אל הקדומה, אי אפשר לשבת על הכפר הערבי. אנחנו מזרת ביטין. אנחנו מזרת, זה כפר נהד. כמו שאני אומרת שאני השכונה היהודית של רמאללה. בסדר. בסדר. כי זה עיר מוקפת חומה. אוקיי. עכשיו עם המגדלים הגדולים כן רואים. אגב, המגדלים האלה מזכירים את סולם יעקב עם הגובה שלהם. מה זה שכונת קרוונים? זה פשוט יישוב, הכל יישוב. כן. פה ממול, שכונת קרוונים. הכל בטל, אין פה. כן, זה הכל בטל, אני לא יודעת להגיד את שם השכונה. הקרובה היא שכונת האולפנה המפורסמת, אבל הקרוונים אני לא בטוחה. יכול להיות שזה המקומות הזמניים לאלה מהאולפנה שפונו, הרי נהרסו להם הבתים. זה יכול להיות שזה. עכשיו, בוא נגיד שתי מילים על ביתין, אם אנחנו כבר כאן. הראשון ש... ביתין זה כל ה... כפר זה כפר, כן? הווילה הענקית הזה זה ביתין? גם, גם, גם. זה, אתה יודע, לכפר אין לו... אין גדר ואין... אין גבולות. ראינו שם בביתין. אז אם אנחנו כבר מדברים על ביתין, הראשון שמזהה אותה זה רובינסון ב-38, נכון? 1800, צריך לומר. 100 שנים אחריו אולברייט חופר שם ואחרים. ומוצאים שם יישוב מכל התקופות הרלוונטיות, מה שנקרא לנו, תקופת האבות, תקופת הברונזה, בעיקר הברונזה התיכונה, שממש מוצאים שם מקדש, אגב, מקדש, אני לא יודעת למה, הם אומרים בוודאות שזה לא דווקא מקדש, אולי זה כן קשור לאבות, אבל זה לא קשור לירובם, נכון? אם זה מתקופת הברונזה, אנחנו, זה קדום יותר, אבל אני לא יודעת, לי נראה שאם מוצאים שם מקדש, כן אפשר לחבר לשם את, גם את ציפור ירובם, אבל אחרי זה נדבר על כל הזיהויים. כן, לא, מבחינת הארכיאולוגיה אין ברזל, נכון, נכון, במקדש. בסדר, בכל מקרה זאת בת אל, קודם כל לפי השם, גם לפי המיקום, כן, מצפון על דרך האבות ועל הדרך לשכם, וככה מתאים למקורות ההיסטוריים, גם התנ"ך וגם האחרים. האם שלחתי למטה את התמונה מהטיול של המתים מטיולים לביתים שם? אוקיי. היינו שם במצודה, זה בצד הצפוני. כן, עכשיו... זה היה לפני 4 שנים, 5 שנים, אבל היה... עכשיו, כן, עכשיו בצד... זה אין דבר. התחלנו מבית אל. הלכתם אל פנימה? זה אישור שקיבלתי ככה כזה, בלי שלחתי פאקס. אוקיי. ושמתי כמו שסימנו דיין ועטלה את ה... כן, הרחב. שלחתי אישור עם פס מאוד רחב לאיפה אני רוצה להגיע. למעיינות שנוגעות בביתין. אז זה נגע בפתור ביתין, אז נכנסנו גם לביתין וראינו את הפתח של נגעת מים. יש נקבע מתחת. מתחת לנקבע... אז חזרנו באמת... מעל הברסלבים, ואז עברנו, כשהגענו למעיין ממול של אין לי לימון. התקשרו בחטיבה, תגיד, הייתם בביתין, מה קורה שם? אמרנו, אנחנו לא יודעים, אנחנו פה. טוב, אני לא, חבר'ה, לא לנסות בבית, זה אמית. בקיצור, עוד כמה מילים על ביתין. עוד כמה מילים על ביתין, אז אני רק רוצה לדייק יותר. בתקופת הברונזה מוצאים חומות ושערים ואת המקדש שסיפרתי עליו. ובתקופה הישראלית גם חומות וכלים התקופה הישראלית, אבל לא במקדש עצמו. אחר כך יש שם מה שבורג' ביתין, מה שאתה הזכרת, בצד היותר מערבי של הכפר, אז זה קודם כל כנסייה ביזנטית, שעליה היום... וסמוך אליה נבנה מבצר צלבני, אז הבורג' זה צלבני. זה התמונה ששמתי באימייל. כן, את הבורג', את ה... רואים את זה שנוסעים לאופן. רואים את זה, כן, יש גם שלט באנגלית כזה, ביתין. נכון, על ציר 60 רואים את השלט באנגלית ביתין. עכשיו, ז'אבו ארליך, מה שאתה הזכרת, מצא שם איזושהי תעלת מים שנכנסת, מגיעה ממחוץ לעיר לתוך העיר, איזושהי נקבע שעד היום לדעתי יש שם בריכת מים וממש נקבע שאפשר ללכת בה, וזה מתחבר לו לסיפור בספר שופטים, כשבני יוסף כובשים את המקום, הם מבקשים מישהו שיראה להם את מבוא העיר, אז יכול להיות שמבוא העיר זה בעצם איזושהי תעלה כזאת שמגיעה מבחוץ ונכנסת לתוך העיר. ויגע בצינור. כן, כמו ויגע בצינור של יואב, אבל כן. בעיה קטנה, הנקבה הזאת כנראה לא מהתקופה של ספר שופטים, אבל טוב. אבל ז'אבו אוהב להביא שאתה... אבל אנחנו לא... זה, לא רוצים להרוס, אבל יכול להיות גם שזה כן היה על סמך משהו קדום יותר. מה? שורי בקחית.
בקחיזס, אני לא, אומרים, תראה, דביר אביב אומר שכן היה ביצורים של בקחיזס בבית אל. כן, כתוב, אבל לא יודעת אם מצאו. זה אני לא יודעת אם מצאו. כן, זה, כן. עכשיו, זה התצפית דרומה. אני לא רוצה שאנחנו נסתובב ביחד בכל המקומות, אז אני רק רוצה שנסתובב עם הפנים ונסתכל קצת צפון או צפון מזרח. מעבר לעץ אורן הזה הנחמד, יש לנו את הפסגה הכי גבוהה של בנימין, הר בעל חצור, 1016 מטר. עכשיו זה כנראה גם איזשהו גבול, בין, בגלל שזה כל כך, נקודת ציון כל כך שקל לזהות אותה, אז זה גם קו גבול טבעי בין בנימין לבין אפרים. אוקיי? אז זה הר בעל חצור, למרגלותיו היישוב אופרה והיישוב עמונה לשעבר, והכפרים סילואד ויברוד, שאפשר לראות אותם כן, ממש פה מתחתנו. ואחר כך זה גם הגבול, נחשב גם הגבול בין רכס השומרון. כן, בין השומרון להרי בית אל, בעצם הרי בית אל חלק להרי יהודה, נכון, אפשר לומר, כל יהודה. אוקיי, ובצפון, באמת אם אנחנו מסתכלים צפון הזה יותר כיוון השומרון, מה שמצליחים לראות, הבאתי פה גם מפה למי שרוצה להיעזר בה, לזהות, וכמובן יש עוד אמצעים של זיהוי. ומה שמעניין ומתחבר גם לתקופה הזאת, אם אנחנו מדברים על גבורה בימים ההם ובזמן הזה, אנחנו רוצים להתחבר קצת לחשמונאים. ואיך נקרא האזור שאליו החשמונאים מגיעים? ממודיעין, הרי גופנה. איפה זה כתוב? זהו, אז במכבים את האמת לא כתוב גופנה, כתוב שברחו אל הערים. אז אני פותחת פשוט בספר של ז'אבו ארליך, מי שמכיר, גבורת בית חשמונאי, הוא ממש מדהים, הוא גם מסביר ומוכיח איך כל הכפרים פה הם כפרים של חשמונאים, ולכן היה כיף, כהנים, סליחה, כהנים, ולכן החשמונאים, הכהנים ממודיעין, מצאו פה בית, הרגישו פה בבית, היה להם פה כפרים של כהנים, היה להם ממי לקבל תמיכה של העורף, היום הרבה מדברים על העורף, אז פה העורף היה חזק והחזיק אותם, אז הוא מדבר פה על מערת בלגה ועל קוץ ומקושש, ביקים וכל מיני משפחות כהונה, אני לא אכנס לזה, זה מאוד מאוד ארוך, אבל הוא כן מסביר איך אנחנו יודעים שפה זה גופנה, אז הוא אומר באמת זה לא כתוב במכבים, אבל הרבה קרבות של יהודה היו כאן באזור. אנחנו יודעים שאפולוניוס מגיע מצפון, ואז הקרב פה באחד העמקים, אנחנו לא יודעים אם זה מהלך לבונה או חרמיה, משהו באזור. הקרב השמיני של יהודה גם פה, כתוב על ההר פה באזור, אלשה, ויכול להיות שנהרג ממש פה על הר חצור. הוא יוצא מכאן לקרבות בבית חורון ואמאוס, והוא מתפלל במצפה, המצפה של בנימין. זאת אומרת, כל הקרבות, רוב הקרבות של יהודה, אנחנו יודעים שהוא יוצא מהאזור הזה. והאזור הזה נקרא בתקופה הרומאית, שבה יוספוס כותב את הספרים שלו, גופנה. אגב, בתקופה החשמונאית ההלניסטית, המחוז הזה לא נקרא גופנה, לפחות לפי דוקטור דביר אביב, זה נקרא אופרים. אופרים. זה מתחבר ליישוב אופרה, אבל זה, יש לזה עוד, עוד משמעויות. וגם כתוב בספר קדמוניות, הוא כותב ככה, סליחה, בתולדות מלחמת היהודים הרומאים, כתוב ככה, אחרי אשר נפלו רבים מהיהודים במלחמה, נמלט יהודה בראש שרידי צבאו אל נפת גופנה. אז כתוב בפירוש גופנה, אמנם אצל יוספוס, אבל כתוב בפירוש שזה האזור. עכשיו, למה אני אומרת גופנה, מה הקשר לתצפית? אז אנחנו רואים את ג'יפנה. ג'יפנה ובירזט, ממש פה, ממש לדעתי מתבססים פה על הרכסים. ג'יפנה ובירזט. ג'יפנה הקרובה, כן. ג'ילזון ג'יפנה ביחד. ג'ילזון ג'יפנה. מה זה? וואו, אני, כי לא שומעים אותי. ככה. עכשיו שומעים, הנה, תודה על העזרה עם הרמקול. אז ג'יפנה היא בעצם משמעת את השם גופנה, ובירזט פה רואים אותה גם מעליה, זה התצפית של צד בערב. הם יצאו לקרבות? מהאזור של גופנה הם יצאו לכל הקרבות, לכל הקרבות. כן, לכל לפחות שמונות הקרבות של יהודה. אז כל זה כתב פלביוס. כן. גם מכבים כותבים, אבל הם כותבים שהם ברחו אל ההרים, לא ברור איזה הרים. עכשיו הגיוני שזה הרים, כי אלה הרים ממזרח למודיעין. אנחנו פה על ההרים ממזרח למודיעין, אז הם ברחו לכאן. אבל השם המפורש גופנה כתוב אצל יוספוס. יש לכם פה גם שילוט, לא כל כך עושים, אבל תנסו
ככה, קחו לכם שתי דקות, שלוש דקות, להסתובב חופשי, להסתכל, לקרוא את השלטים, תמונות אם אתם רוצים, ותתרשמו. ארבע על חצור זה שמה. ארבע על חצור, כן. שני הפסקות האלה. כן. אז אנחנו הולכים שמאלה, מה זה העיר הזאתי? זה, מה שאת רואה מולך בעיקר זה, לא, אופרה קשה, היא בין ה... את אופרה רואים פה, בין הגגות הזה. בצד של אופרה זה סילואד. סילואד, אבל למעלה זה ג'ריר אני חושבת, נכון? לא רואים אותה. לא רואים? דריר ג'ריר לא רואים? ברמאללה, מה זה בניין הקיר הכי גבוה? אולי, מה רמאללה? זה אולי, איך זה נקרא? נו, המוקטה, לא המוקטה, מוקטה, מוקטה. לא, ברח לי השם, מוקטה, כן. יש מוקטה. כן, אז זהו, אז אני לא זכיתי להכיר את רמאללה מבפנים. הייתי, אמנם, הייתי, גרתי פה בארץ, אבל לא באזור הזה, אז לא, תושבי הפסגות הוותיקים מכירים שם כל כביש בסמטה. אבל לא זכיתי להכיר את רמאללה לפני ולפנים. וכאן מה זה פה, הכפר הזה פה? הכפר פה זה ג'יפנה מה שנקרא? ג'יפנה וג'ילזון לא רואים אותו מתחתנו ובירזט למעלה ושם זה... אוניברסיטת חובבי ציון לא, זה פה, רואים את זה את המגדל של המלך איפה המגדל מים של בירזט? לפעמים רואים אותו, אני לא רואה אותו עכשיו הוא מוסתר לך, הוא כאן הוא מוסתר לא, סליחה, הוא פה, תגלי את רואה את היד שלי? המדריכה כן, רואים. מעולה. רגע, שם זה לא אתרה? זה אתרה, בדיוק, זה אתרה. אתרה, אז התבלבלנו, סליחה. אתרה, ופה מולנו יותר ג'יפנה ובירזט. מדהים שזה עם הנוף, לצלם את הנוף. נכון, אנחנו פשוט הולכים בין הפסוקים. הם כתובים פה, אבל גם אנחנו הולכים בין הפסוקים. רגע, זה כתוב כאן מפורש. כן, אני אסרף כסרבי. נכון. אבל אתה כותב. הוא לא יכתוב לו. אבל זה בטוח לך שזה אנטיוכוס השלישי. בוודאי. כי הוא כותב השני, זה אני בטוח. שם
בשתי שלבים. שלב ראשון, אנחנו נסביר פה למה זה אתר חלום יעקב, ואז אנחנו נרד למטה למערת בית הבד, ושם נסביר למה זה לא אתר חלום יעקב. בסדר? זה התוכנית. אז באמת, לפי דעתם של אנשים, דעה מסוימת, נגיד ככה, ומי שמוביל את הדעה הזאת זה חגי בן-ארצי, שפגשנו אותו ממש עכשיו יוצא מה... מי ששם לב, נפגש איתנו פה ביציאה מהמקום. אז חגי בן-ארצי אומר שהוא קיבל תורה שבעל פה מזאב וילנאי. אני מחזיקה, רגע, אני מחזיקה פה את אחד הספרים של זאב וילנאי במקרה, בשביל משהו אחר, וזאב וילנאי לא כתב משהו על האתר הזה, כך שזה תורה שבעל פה שקיבל חגי בן-ארצי, שהמקום הזה מאוד מתאים לאתר חלום יעקב מכמה סיבות. קודם כל, נתחיל באבן. אנחנו יודעים שלפי המדרש, האבנים התווכחו על מי יניח הצדיק את ראשו, וכך שהוא לקח מאבני המקום, זה לא אבן, זה מתוך האבנים, זאת אומרת, היו הרבה אבנים, והאבנים איכשהו התלכדו והפכו למשטח סלע מאוד מאוד גדול. אוקיי? עכשיו, שוב, תמיד עומד לנו בראש, רגע, אולי זה לא, אנחנו כרגע שמים את הספקנות בצד, ואנחנו מגישים, מציגים את הדעה של הזאת. דבר שני, יש פה מסורת של קדושה. יש פה מקום שנקרא מקם אבדאללה, אני לא יודעת אם זה קבר של שייח' אבדאללה, או מקום זיכרון לאיזשהו אבדאללה. כן, אבדאללה, כמובן בעברית זה עבד השם, יעקב הוא עבדי, אל תראה עבדי יעקב. יכול להיות שזה משהו שהוא מתחבר ליעקב אבינו, או פשוט קשור לעבודת השם. והמבנה הזה מוסלמי, לפי השילוט פה, זה מוסלמי קדום, וצמוד עליו איזושהי קפלה, שאולי זה מבנה נוצרי, אולי צלבני, ואנחנו מדברים על המאה, נגיד 12, אבל, טוב, אני קשה לי בלי להגיד, אבל אני כבר אגיד את האבל, המבנים האלה הם מאוחרים מאוד, והם כנראה אין פה משהו נוצרי, אלא זה מוסלמי מאוחר. מוסלמים מאוחר, אפילו עותמני, לא יודעת. אוקיי, מה שכן, זה כן מקום תפילה. אם תיכנסו, אתם תראו מחרב. אפשר להיכנס. אני יודעת שיש שלט סכנה התמוטטות. אני רציתי להוסיף, סליחה על הצחוק עכשיו, סכנת התמוטטות לתיאוריה. אוקיי? אבל כן אפשר להיכנס, כל אחד על אחריותו. לתוך המקם ולראות שם את המחרב שפונה כמובן למכה. אז יש פה מסורת קדושה, ואנחנו יודעים שבהרבה אתרים בארץ, כמעט בכל האתרים התנ"כיים יש אחר כך, לא בכל, אבל יש הרבה מקומות שיש את המסורת היהודית, ועל גביה את המוסלמית, ועל גביה את הנוצרית והביזנטית, זאת אומרת הביזנטית ואז המוסלמית ואז הצלבנית וכולי וכולי, וזה מתחבר. עוד דבר, עוד סיפור שקראתי לכם קודם, וטוב שעשינו את השיעור תנ"ך בבוקר, כי לא צריך לחזור על זה, דבורה נקברת תחת אלון בחוט. והנה, אלון, שוב, לפי התיאוריה הוא בן אלפי שנים, כנראה הוא לא הגיע ליותר מכמה מאות שנים, אבל זה אלון מאוד מאוד, כדירו אפילו עד כדי כך שהוא צריך קבל. ממש שמו לו, זה מזכיר לי קצת את האלון של אלון הבודד, נכון? בגוש עציון, ששמו שזה אלון בן עוד שנים. אז האלון הזה הוא עוד איזושהי הוכחה שכנראה פה היה אתר חלום יעקב, האתר המקודש. וההסבר השלישי, המין הוכחה השלישית, היא המבנה שאנחנו רואים מולנו, רואים שלט, מי שמצליח לראות, כתוב על השלט מקדש ירובעם. אנחנו יודעים שבאתר חלום יעקב, מאוחר יותר ירובעם בנה מקדש, נמצא שם מבנה שהמידות שלו כמו המידות של משכן משה. אני לא זוכרת את המידות המדויקות, אבל זה משהו כמו 14 עמה על... זה 50 על 100 זה חצר המשכן, וחצר המשכן, והוא אומר דווקא, בגלל שזה לא מתאים, 30 בדיוק, 30 על 15 משהו כזה, 30 על 15 עמה, שזה 7 נגיד על 15 מטרים, 7 רוחב ו-15 אורך, אז יש שם מין, שוב, משטח סלע, שהגודל שלו מתאים למידות משכן משה, והמקדש הזה מכוון לכיוון המקום המקודש,
עוד דבר שהוא אומר שמצאו שם איזשהו גל אבנים גדול. לא לבלבל אותנו עם תקופות וזה, אנחנו עכשיו לא, אנחנו בקטע של חלום כרגע, אנחנו כרגע בחלום, תכף. ויש איזה גל אבנים מחוץ המקדש הזה, שיכול להיות כמו שבירושלים, המקדש, נכון? מקדש, סליחה, המזבח, מזבח העולה, הוא מחוץ המקדש, הוא מחוץ ההיכל. אז גם כאן יש איזשהו גל אבנים שהוא היה מזבח, ואומר שנמצאו שם עצמות של... עצמות של בעלי חיים טהורים, אולי קורבנות. דבר הנוסף, הדבר, עוד דבר שנוסיף להוכחות או לרעיונות, זה קבורה. יש פה מעל 40 מערות קבורה בכל התל הזה, ואומר חגי בן ארצי, ואומר בעקבות זאב וילנאי, שהיה רצון להיקבר במקום קדוש. כן? עכשיו, אני עכשיו בכל זאת, למרות שאני אגיד, אני אגיד למה לא, אבל אני לא אתן עכשיו הצעות אחרות לזיהוי. התחלנו בזה שבאמת שמשטחי סלע יש בהרבה מקומות בהר. כן, גם המקום המקודש הזה הוא מאוחר מאוד, ואנחנו לא יודעים אם הוא מחובר דווקא לחלום יעקב. האלון הזה גם כנראה לא מגיע כל כך אחורה, וכמו ששאלת כן לגבי חפירות משאל, לגבי זה, אז כשחפרו פה, כשעשו פה יותר סקר, אפשר לומר, אחרי זה הרבן כן חפר פה חלק, חפר פה את הבית בד ואת המגדל, אבל כשעשו פה סקר לא מצאו חרסים בתקופת הברונזה, בתקופת האבות. זאת אומרת, הכל פה, מה? סקר זה על פני השטח, זה לא בהכרח אומר. זה לא בהכרח אומר הרבה, לא עשו פה חקירה מיוחדת, אבל... אבל, אבל כן, הסקרים, עשו פה הרבה מאוד סקרים, אני באמת עברתי לפני הדרכה על כל מיני סקרים, גם הבריטים, אבל יותר אחרי 68 עשו פה זכרה קליים, אני לא טועה, ואחר כך עשו פה פינקלשטיין, ואחר כך סקר שומרון החדש נעשה רק לפני 5 או 6 שנים, אז זאת אומרת, עשו פה 3-4 סקרים מאוד מאוד עניים, ואין פה... אני עכשיו לא ישן בתוך העיר, אז לא צריך למצוא... קודם כל, אולי... אבל אומרים שאם ירובעם בונה מקדש, אז צריך למצוא איזשהו מקדש. זאת השאלה, מזבח, מקדש, משהו. חרסים. חרסים. לא מוצאים פה בכלל עדויות למשהו לפני תקופת הברזל. ובתקופת הברזל כן מצאו חרסים? לא, סליחה. לא מוצאים גם מהברזל. לא מוצאים. מוצאים מאוחר יותר. מחרבות הברזל מוצאים. חרבות הברזל זה היום, אפשר לקרוא לנו גם תקופת הפלסטיק. נכון, סליחה, טוב שדייקת אותי, ירובעם זה ברזל, אז לא, לא, אני יודעת שזה, דיברתי גם עם תבגיר שגם חקר פה את המקום. לא, רק מבית שני, זאת אומרת, הלניסטית, אולי פרסית, אבל גם הלניסטית ורומית והלאה. זאת אומרת, יכול להיות שלא היה פה מקדש בכלל. לא היה, כנראה הבניין לא מקדש, הוא בית, פשוט בית. מתי חגי בן ארצי התחיל לפתח? הוא הגיע לפה כבר בתחילתה של בית אל, כן? שנות ה-80 כזה, שנות ה-80 הוא מתחיל לעלות הרעיון הזה. המסורת בעל פה של זאב וילנאי זה לפני 8? לא, זה אחרי שנות ה-80. כשהוא מגיע, זאב וילנאי מגיע לפה ומדבר עם התושבים, מדבר עם חי, ואומר רעיון, מה אתם אומרים? נראה לי מתאים, יש פה מסורת לא נתיק, יש פה מקדש אולי, יש פה משטח אבן, הנה פתרנו את הרעיון. כן. ביתין לא רחוקה, נכון, וגם ביתין לא רחוקה, עוד דבר, הוא אומר, נכון שהמקום היה מחוץ לעיר, אבל אנחנו בערך קילומטר מחוץ לביתין, זה לא רחוק. עכשיו תגידו לי אתם למה לא מעוד סיבה מבחינת המיקום. כל הזמן אמרנו בין בית אל ובין העי. אנחנו לא נמצאים עכשיו בין בית אל ובין העי. העי הייתה ממזרח, ואנחנו נמצאים קצת ממערב, אוקיי? אז גם מבחינת המיקום אנחנו לא בין בית אל ובין העי. אז זה גם ככה לא כל כך עוזר. אז... יש כאלה שאומרים שהעי מזוהה עם חירבת מרג'מה שם, אז יכול להיות. עדיין זה לא בין בית אל העי. כן, אני לא דיברתי על... את שאלת אותי לגבי הזיהויים של העי. לא ניכנס היום לזיהויים של העי, אבל כולם עם מזרח לפי הכתוב. מה? אוקיי, אני כבר... אולי אראה לכם, אם אתה כבר שואל, לא רציתי ללכת יותר מדי, אבל... אני רק אגיד לכם שאני חייבת חוב ליישוב שלי פסגות. יש מי שזיהה את חירבת ניסיה
את העיה העתיקה נכון, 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 בפסגות, וכתב את הספר הזה, The Search for the Biblical Eye, של ליבינגסטון. אני חושבת שזה אפילו לא נמצא בספרייה הלאומית, פעם טייל איתי מישהו שעובד שם, ולא מצא את הספר הזה, הוא נדיר מאוד, הוא נמצא, אפשר למצוא אותו לדעתי אולי עותקים ביקב פסגות, כי בעלי היקב היה להם את העותק. אז היה רעיון שבתוך היישוב פסגות, עכשיו שוב, למה זה לא? ושוב, סליחה משכני בפסגות, כי פסגות היא מדרום לבית אל, ולא ממזרח, אוקיי? וגם לא מצאו חומה, ולא מצאו הרבה דברים רלוונטיים. אז הזיהוי הכי מפורסם שלה זה באטל, בכפר דיר דבואן, מזרחית להיום לכביש 60 לגבעת אסף. גם שם לא מצאו מספיק עדויות מהתקופה הרלוונטית. לא מצאו, מוקדם יותר, לא מצאו מהתקופה של הברונזה, של הכניסה לארץ. אני עדיין חושבת שזה הזיהוי הכי הגיוני, אבל אני לא יודעת. וכמובן שאתה זיהוי, נכון, זה אליצור במרג'מה, שמצאה... בינון. בינון, אז אוקיי, בינון, נכון. הזיהוי הכי טוב זה... יואל אחר, יואל אחר. אליצור אמרה לו פה. אוקיי, אז יש כמה אפשרויות לגבי איי, אנחנו לא יודעים איפה איי, מה שבטוח, אם היא מזרחי, מה שבטוח, זאת אומרת, לפעמים אנחנו מסתכלים על התנך, היא ממזרח לבית אל. את הסיפור של האם ניתן לזהות את אתר חלום יעקב, לקחתי פה מדף של בר אילן, חגי בן ארצי, מי שרוצה אני יכולה אחרי זה לצלם, יש פה את כל התורה שלו ואת כל ההוכחות שהזכרנו עכשיו, יש סרטונים ביוטיוב, ומה שבטוח, שמה שחשוב אצל חגי וגם אולי אצלנו, זה לא הזיהוי המדויק, אלא הרוח, הרוח של ההבטחה ליעקב, אני אחזיר אותך לארץ הזאת, ובסופו של דבר, ההבטחה מתקיימת. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים משהו מיעקב אבינו, זה באמת זה, שאנחנו עם שלפעמים נרדף לאורך ההיסטוריה, אבל בסוף חוזר, חזרנו לבית אל, לא מובן מאליו שיש 7,000 תושבים. זאת אומרת, עם כל הציניות וכל הלא בדיוק יודעים איפה, בסופו של דבר אנחנו כן מרגישים שיש פה איזושהי, כן, איזושהי גאולה, איזושהי חזרה לארץ. רק כוכבית קטנה לגבי הזיהוי דיר דבואן. כן, דיר דבואן. כן, נכון. כן. דיר דבואן, לא דובים ולא יערות. אתה אומר דובים, דובים דיוואן, יפה, אהבתי את הקישור. טוב, עכשיו, משהו כן נחמד, אם דיברנו על זה אבן נאי, אז הוא מדבר באגדות שלו על אבן מיוחדת שנלקחה מהמקום הזה. מכירים? מכירים את הסיפור? טוב, אז בכנסייה המפוארת, וסט מינסטר, אשר בלונדון, ניצב כיסא ההכתרה של מלכי בריטניה, ומתחת למושב הכיסא מונחת אבן גדולה, ולפי המסורת הבריטית הובאה אבן זו מבית אל, והיא אותה האבן שעליה הניח יעקב אבינו את ראשו, לפיכך קוראים לה באנגלית קרו של יעקב. זה אומר שהנסיך צ'ארלס יכול להיות יושב על אבן מכאן. מספרים שאנשים מבני עשרת השבטים הביאו עמם אבן זו בנדידתם אל איי בריטניה. האבן נמצאה במשך דורות רבים בארץ סקוטיה, משנת 498, היא הובאה מארץ אירלנד על ידי המלכה הראשון, והייתה באיזושהי כנסייה, והעבירו אותה לעיר אחרת, לא משנה, ועוד כנסיות, עליה הכתירו את מלכי סקוטיה, גאוותם של הסקוטים ואמנותם בגורלם הייתה על אבן זו, ולכן הם קראו לה גם אבן הגורל. בשנת 1296, האנגלים גונבים את האבן, אוקיי? לווסטמינסטר הזה של לונדון, התקינו כיסא עץ חדש, שמו בו את האבן, התחילו להכתיר עליהם מלכים, מאז הוכתרו עליה 27 מלכי אנגליה, אוקיי? אולם הסקוטים לא ויתרו וזה, ובשנת 1328 הסכים מלך אנגליה להחזיר את האבן לסקוטיה, אבל התמרדו בלונדון, והסקוטים מחו, ופה ופה ופה. איפה האבן בסוף? בקיצור, האנגלים שמרו על האבן, כנראה נשארה ב... את האמת יש לי בעיה, כי סבתא שלי סקוטית וסבא שלי אנגלי. אז הם עכשיו, אני צריכה לבחור בין שני סבים, זה בעיה. האנגלים שמרו על האבן כעל בבת עינם, ובמלחמת העולם הראשונה העבירו אותה למקום מבטחים לכנסייה אחרת. בליל חג המולד 1950 חדרו צעירים סקוטים לכנסייה והוציאו את האבן ואחרי זה נשארה מקומה. מי שרוצה לראות תמונה, בבקשה, הכיסא של מלכי אנגליה והאבן פה.
האבן כאן. נסיעה מתפארת ורכוש גנוב, תכלס. אני יודעת, יכול להיות שהם הנבחרים על ידי האלוקים, אז זה שאלהם בעצם. גנוב מארץ ישראל. כן, זה הכיסא ההכתרה, האבן כנראה למטה. בסדר, חברים? כן. זה בשלב. אני חושבת שזה אלון תולה בכלל. מה? אלון תולה, סליחה. תולה צפוני. נכון. בגלל שאנחנו במקום מאוד גבוה, הוא מתאים לאזורים צפוניים. זה באמת נדיר, רוב האלונים פה באמת הם יותר מצוי ולא אלון תולה. כן, כן. החלטת זה משהו יעקב? קרו של יעקב. קרו של יעקב, אתה יכול להחזיק את הספר. קרו של יעקב. כמו קרית. כן, כן. בין 30 שנה הייתי בכנס באדינבורו. ובדיוק, סבתא שלי מיד אומרים שלמחרת האנגלים מחזירים את האבן עם הנסיך אנדרו. אוקיי. אני צילמתי את זה. אז אם הם אחר כך גנבו את זה מחדש, לא יודע. אבל זה היה החזרת האבן. כנראה היא עכשיו באנגליה, אבל אני מקווה שתישנו בלילה גם בלי לדעת. מה שנעשה עכשיו, חברים, מה זה? עוד שאלה? כן. שהיה שם מצבות קשרות. גל האבנים, אתם רואים איזשהו עץ, לא האורן אלא מימינו, איזשהו עץ נוסף, אני לא מצליחה לזהות מרחוק, אולי אלא, הוא עומד על גל האבנים, משהו נמוך, זה נראה יותר כמו שיח. זה באמת זה גל... אני לא יודעת. חברים, כל אחד, בחירה חופשית, כל אחד יבחר אם הוא מאמין לזיהוי הזה. מה שנעשה עכשיו, נעשה סיבוב של נגיד כרבע שעה, נראה מערת קבורה, נראה איזשהו... נקרא לזה, לא בדיוק מעיין, אבל איזושהי בריכת מים ומערת בית בד. וזה שוב סיבוב מעגלי, זאת אומרת אנחנו יוצאים מפה, אנחנו לא נעלה עד לשם עם הכביש, אנחנו יורדים משהו כמו 5 דקות הליכה בין המתקנים וחוזרים לכאן, לאבן הזאת. אני מזכירה, מי שרצה לראות את המקם הזה מבפנים ואת המחרב יכול להיכנס. מה זה? כתוב דבורה. דבורה על המקם? על המחרב? על המחרב, בואי תראי. צילמתי מקסים. מה כתוב דבורה? מה? סתם מישהו קשקש. כן, אבל כתוב דבורה על ה... אולי זה קבר דבורה כאילו. כן. קבר דבורה, הבנתי, מה גיוני, נכון. על המחרב. דבורה, גם מקבר עבדאללה לקבר דבורה. דבורה, כי דבורה. הסבניות מאוד מאוד יפות. יצר. אני יודע, אבל אני החלטתי בכל זאת לבחור פה, שיהיה לי ברצף. סליחה, סליחה, סליחה. וזה אין קוקו, קוקו, מערה. מגיעים לרנדה מערה? זה סט של מערות, גם בהמשך יש. כן.
כשניישר קו, אני יודעת שיש פה גם ארכיאולוגים וחוקרים, אז גם ניישר גם למי שפחות יודע. בית הבד, על שם הבד, הקורה. הקורה שהייתה המרכז של המקום הזה. גם בחזל אומרים שמי שקונה, מי שמוכר לחברו את בית הבד, ברור לו, ברור שהוא מוכר את זה, מה שנקרא מרוהט. ברור שהוא מוכר את זה עם הבד. הכל כלול. כי הבד, בית בד בלי בד, זה כאילו... יש מחלוקת, אבל אני חושבת שהבד, הבד אין שאלה. הכלים הגדולים והקריטים. כן, הכלים הגדולים. הכלים זה כבר שאלה, אבל הבד הוא הקורה המרכזית. ומה התפקיד של הבד הזה? למעוך את הזיתים. אתם יודעים שלא סתם נמשלו בני ישראל לזיתים? אנחנו עקשנים, עד שצריך למעוך אותנו טוב, עד שיוצא מאיתנו השמן, עד שיוצא מנו ככה דברים טובים. אז הזיתים באמת זה לא כמו ענבים שאפשר לדרוך ברגליים כמובן, יש שני שלבים של מעיכה שלהם. השלב הראשון זה פריחה, כמו שאני אומרת שאני רואה את הבית בד, אני אומרת שהאבנים עצמם נפרחו, האבנים עצמם נשברו, אבל הייתה פה אבן, שיכול להיות שהייתה גם, יכול להיות שזה שברים שלה, כן, אבן ים, שים מלשון איזושהי קערה, שבה הניחו את הזיתים השלמים, עליהם עברה אבן ממל, אבן שממוללת, שוברת את הזיתים, ואז בשלב השני מכניסים את הזיתים השבורים לאקלים, ואת האקלים מניחים על איזושהי אבן שאני לא רואה כרגע, אולי בהמשך. זאת האבן שהחזיקה את הקורה. אולי החזיקה את הקורה. קיצור, עברו דברים על המשקולות. עכשיו, רגע. הייתה אבן שעליהם, עליה, אבן עגולה שעליה הניחו את האקלים באיזושהי ערימה ומאחו עם הקורה את האקלים והזיתים כדי שכל השמן יצא לאיזשהו בור איגום, בור איסוף. ו... מה זה האבנים האלה? האבנים האלה משקולות שתפקידם היה להכביד על הקורה כדי שהיא תהיה מספיק, כן, קווץ' כזאת, תהיה מאוחה, מספיק לוחצת על הזיתים. בשלב השני של הבתי בד כבר לא השתמשו במעיכה על ידי קורה ומשקולות, על ידי בורג. בורג שמערך אותם, השתמשו, הטכנולוגיה התקדמה, כבר היה הייטק, כן? טכנולוגיה גבוהה שבה הבורג מועך, כמובן היום זה... מוסיפים עוד לחץ. כן, מוסיפים עוד לחץ על ידי בורג וזה חוסך. ופה משמאל יש גם שקעים שאת האמת אני לא בטוחה אם זה לסינון של השמן. שלב שני, הרי צריך להפריד את המים והלכלוך מהשמן שצף מעל. צריך לחכות קצת שהשמן הטוב יצוף, ואז אוספים אותו לקדים. אז אני לא בטוחה אם זה זה, או שזה לאיזושהי תעשייה נוספת. אוקיי? אז פה בבקשה, חוכמת הקהל, חוכמת ההמונים, בבקשה לעזור לי עם זה. כמובן המערה נחצבה, למה בית בד בתוך מערה? הרי לא תמיד, איפה אתם רואים בארץ בית בד בתוך מערות? לא רואים. מרשה גוברי, נכון? בתל גיבון גם. בציפורי. ביודפת, אוקיי. בסדר, זה אותה שכונה. אוקיי? גם אצלנו בפסגות יש מערה, ואני חייבת להתנסה טיפה, היא במצב יותר טוב. זאת אומרת, אפשר לראות את כל המערכת שלמה כמעט. חוץ מהים, המערכת ממש שלמה. אז מוזמנים, כן? זה היה פרסומת של 30 שניות. בכפר שנקרא, התיירות קוראת לו הכפר העברי הקדום. אני לא אוהבת את השם הזה, כי זה כמו לקרוא לילד, הילד הנחמד. זה לא שם, זה לא שם, זה רק להגיד כפר. כמעט כל דבר בארץ הוא עברי וקדום, אז אין לזה משמעות. אני קוראת לזה או האי העתיקה, כי ככה הפעם רצו לקרוא לזה, לזהות את האי, או פשוט חרבת ניסיה, כי זה השם הנכון. אני מדברת על פסגות, היישוב פסגות. כמובן, חינמי, פתוח, נחמד. טוב, אז אם... מה זה? כן, יש שם בריכה נחמדה. יש גם מעיין, רק שאי אפשר לשחות בו, אז בנו בריכה מלאכותית. עכשיו, מה שאני חייבת לכם זה את הזיהוי. היה שם פתח, שחזרו אותו עם לבנים. בוא. מי אומר, מי רוצה לומר, לא, זה בור מים זה לא, כי זה גדול מדי ולא מתוייך. יכול להיות שעל כן זרקו את הזיתים מלמעלה, יפה השערות והנאות. עכשיו למה דווקא כן נראה כמו פתח של בור, ומה שקרה במקומות אחרים גם כן שחיברו את הבור, הרחיבו אותו באיזשהו שלב בור ואז הרחיבו, ואחר כך ראו כיתוב קל לחצוב פה,
גם לאחרונה עשו דבר כזה, אבל המחולות שהמים, אולי המים מרקחים את האבן, אולי המים, לא, המים לא נשארו פה אחר כך. אוקיי. לא, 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 זה איזשהו, כן, איזשהו גיר. גיר, או, כן, או מלאקה או משהו אחר. טוב, אז... פה היה דבון וזה הרמב"ם. כן, כן. יכול להיות שזה גם האנטנה של הטלוויזיה. עכשיו, עכשיו, יש מקומות שבהם אנחנו רואים בית ועד בעל פני השטח. אתם רואים את זה בכל מיני הדגמות, למשל בנאות קדומים וכאלה, במקומות אחרים. לי נראה, עכשיו למה? בואו נשאל אתכם, למה מערה צריכה, למה בית ועד הוא בדרך כלל במערה? אז קודם כל, מה? קר ונעים, גם קר לעבוד, אבל גם שובר על החמיצות של הזיתים, של השמן. השמן טוב לו הקרירות הזאת, כמו יין, כן, שנשמר ביקב בטמפרטורה נמוכה. דבר שני, יש פה כל כך הרבה אבנים שלפעמים ממש חצובות באתרן, שאולי יותר נוח לחצוב אותם כאן ולעשות את החלל סביבם, מאשר לחצוב אותם ולא יודעת, ולהוביל אותם. אני לא יודעת, אני לא יודעת. No schlep. מה זה? No schlep. No schlep, כן. עכשיו, אני אנצל את זה שיושבים פה במערה, כדי להגיד לכם מה הזיהוי החדש לאתר הפולחן. אז אמרנו כבר שתי אפשרויות, או שזה ממש בביתין עצמה, כי מצאו שם מקדש. אני, לי זה נשמע, תחפשו עוד קצת, תמצאו גם ברזל. אבל... אוקיי, מצאו איזשהו מקדש מאוד מאוד מרשים, מאוד מאוד מרשים בביתין. מאוד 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 מרשים בביתין. אפשרות אחרת זה מה שחגי בנאצי בעקבות, הוא אומר, בעקבות וילנאי פה. יש עוד אפשרויות. אני רוצה להציע לכם את מה שאני מצטטת פה מהמאמרים של במעווה הר, של, כן, מחקרי הר אפרים ובנימין, בערכת דוקטור אהרון טבגר וזוהר עמר ומרים בילינג. זה ב-2015, מי שחשוב לו, אז הקובץ החמישי, אז גם דיברתי עם אהרון ושאלתי אותו מה אתה אומר על האתר הזה, על הזיהוי השני, אז קודם כל הוא לא אומר בוודאות, אבל הוא כן, בעקבות, הוא גם היה שותף לסקר שומרון החדש, דרום שומרון החדש, שהיה מ-2014 עד 2017, משהו כזה, והוא מצא אתר שנראה לו מעניין, נראה לו מעניין לחפירה סמוך לבית אל, הוא קורא לזה נון ג' פשוט אין לזה שם אחר חוץ מאשר נון צדיק, סליחה, נון צדיק 914, כי זה הגובה. נון ג' אומרים? נקודת גובה. אז לא טעיתי, לא טעיתי, לא טעיתי. אז גם זה וגם זה. נון ג' 914. והוא אומר, יכול להיות שזה אתר חלום יעקב בכמה סיבות. קודם כל זה ממערב לבטל, ממזרח לבטל, מתאים לנו. נכון? אנחנו לא יודעים בדיוק איפה האי, אבל אם גם אם האי באתל וגם אם במקום אחר, זה, אוקיי, עכשיו, זה על הכביש. אני אגיד לכם מה, אני הבאתי מפה, הבאתי מפה של שומרון ובנימין, מפה של שומרון ובנימין, אבל באתל בדיוק יושבת על התפר, על התפר בין שתי המפות, לא יעזור לנו יותר מדי. כשאתם נוסעים על כביש 60, האם אתם נוסעים צפונה? אז יש לכם את גבעת אסף מצד שמאל, ועוד תמשיכו ישר לפני המחצבות של ימינה, של אופרה, של טריפי, מצד ימין יש את האתר הזה. אתם יכולים גם לחפש באינטרנט, אני גם אשלח לכם בוואטסאפ, אני אשלח לכם את המאמר שלו. בסדר? מצד שמאל זה הבורג'. אז מצד שמאל זה הבורג', בדיוק. זה ממש מערבה לבית אל. נכנסים, סליחה, נכנסים למחצבות טריפים, 50-70 מטר. ואז ימינה? ימינה, יש רק ימינה. נכון, ימינה. מכנים את האוטו, אפשר לעלות ברגל, 5-7 דקות, ורואים, אתה במגע עם העין עם האוטו, אז ככה שזה בטוח. משה, אתה יודעת איפה? בסדר, אחרי זה אני אשלח לכם את ההסברים כתובים. רגע, זה נמצא מזרחית לכביש? זה נמצא מזרחית לכביש. מזרחית לכביש. בעצם הפנייה לטריפי זה פנייה מזרחה. בדיוק. זה לפני, לא, לא, לא. זה על הצומת, זה על הצומת, על הכביש, ממזרח לכביש. מול הרמזור. נכון. לא, קצת בעבר. טוב. מה זה? טוב, אני מקווה שהבנו, אני חושב שהבנו, עכשיו ננסה להבין למה. ננסה להבין למה, עמית, צריך להשתיק את הכיתה. החוקרים מציעים.
אז קודם כל הוא אומר כמה דברים. קודם כל המיקום מתאים, גם הגובה מאוד מרשים. אנחנו יודעים שאומנם באיזשהו שלב, כן, מה זה באיזשהו שלב? אפילו משה אומר לא לבנות אל כל גבעה נשיאה, אבל כן, לא רוצים שאנחנו נבנה תחת כל עץ רענן ועל כל ה... כן, אנחנו לא דווקא שמים את המקדשים הישראלים בגובה, אבל יכול להיות שדווקא בתקופת האבות כן התחיל משהו בשיא הגובה, המקום המרשים, זה אחד הפסגות הכי גבוהות באזור הזה. זה בעצם הפסגה הכי גבוהה, חוץ מ-4 על חצור, זה אחד המקומות הגבוהים. דבר אחד. דבר שני, מה אפשר למצוא שם? אז הוא אומר כמה דברים. אני קוראת, קודם כל האתר נמצא מחוץ לעיר בטל, ממזרח לה, ממערב לאי, צמוד לכפר ביתין, מרחק של 900 מטר בלבד ממזרח אליו. דבר אחד. דבר שני, זה על קו הגבול בין נחלות אפרים ובנימין שעובר דרכו. יש שאלה לגבי הגבול בין בנימין ואפרים, איך בדיוק הוא עובר. אבל כתוב ביהושע, אולי, טוב, אני לא אקרא את זה עכשיו, אבל שהגבול עובר על לוזה ובית אל. אז אם אנחנו באמת לוקחים את הגבול קצת צפונה מההצעות המקובלות, אז הוא באמת עובר על הר חצור, יורד דרך האתר הזה וממשיך לבית אל. זאת אומרת, ממש מתאר לנו את קו הגבול של אפרים ובנימין. בתקופת ברזל 2, שוב, יש לנו עכשיו סוף סוף, כן, ממצאים רלוונטיים לתקופה. התקיים במקום אתר פולחן שכלל עגלי זהב, במות, מזבח ומקום מגורים לכהן או לכהן, זאת אומרת, יש מקום מגורים, אנחנו לא יודעים למי. הוא אומר, זהו, אז הוא אומר, זה מה שאנחנו צריכים לחפש, סליחה, אני רוצה לדייק. הוא אומר, זה נכון, הוא לא מצא עגל זהב, סליחה. קראתי את ההתחלה בלי ההמשך. הוא אומר, אנחנו צריכים לחפש אתר פולחני, ואז הוא אומר, במקום הייתה התיישבות קודם כל מתקופת הברזל, שזה זה, אין ממצאים של פולחן, אבל הם מצאו איזה 3 צלמיות קטנות, שברים של צלמיות, וגם מה הוא אומר, שיש אתר מגורים, אז יכול להיות שגרו שם, אבל כאן הוא אומר מה לא צריך למצוא. הוא אומר, לא צריך לחפש מקדש בנוי. הוא אומר, גם מקדש ירובעם, אמנם אנחנו שומעים בעמוס, מלך, מקדש מלך, אבל הוא אומר, צריך לחפש פשוט מזבח, בודד. זאת אומרת, הוא אומר, זה היה מזבח שעמד במרחב פתוח. לא צריך לחפש בית עם אבנים. כשירובעם בונה, הרי כל המקומות שאנחנו שומעים על המקדש הזה, שומעים שהייתה במה, שהייתה שרה, כן, כמו... בינואר, מנוח, את מדברת, של מנוח שם של שמשון, ועוד מזבחות, אולי גם נכון, בפסל מיכה, אני לא יודעת, לא זוכרת בדיוק מה מחפשים שם, אבל היו מקומות שהם לא היו ממש מקדש בנוי, אלא איזשהו אתר, כלי פולחני, מזבח, משהו כזה. אז הוא אומר, לא צריך לחפש משהו כזה. מקם, איזשהו מקם פשוט ולא איזה. עכשיו, מה הוא עוד אומר? שצריך להיות דברים קשורים לתקופה הזאת, גם לתקופה של האבות. אז יש שם גם, כן, יש שם גם ממצאים מהתקופה של האבות, הברונזה, וגם הגובה שאיתו התחלנו, פה הוא דווקא מסיים פה, נקודה גבוהה ביותר בסביבה הקרובה של הכפר ביתין, וממנה נשקף נוף מרשים ל4 כיווני אוויר. אם אנחנו מדברים על ופרץ את הים וקדמה, אז לא צריך לבנות את ה... כן, לעמוד על המגדל מים, אפשר לעמוד שם. ולכן הוא מציע, עכשיו אפשר לומר שבצניעותו הוא לא אומר מצאתי. הוא אומר אני מציע, עמוד 61. הוא לא אומר בטוח, אלא אומר כנראה. אוקיי. אז אנחנו... רק צריך למצוא הוכחה שזה מתקופת העגל. מתקופת העגל? אתה מתכוון לברזל? כן, הבנתי. אגב, הוא אמר... עוד דבר שהוא אמר שלא כתוב פה... הוא חפר שם עכשיו. עוד דבר שהוא אמר שם, שהוא אמר, כנראה זה עוד לא כתוב פה, כי הוא אמר לי את זה בעל פה, שמצאו שבר של מזבח. שהוא אומר שהוא חושב שזה שבר של מזבח. אז זה עוד דבר שככה, אולי, קרן, איזשהו קרן של מזבח, הם מצאו איזה שבר. אז, כן, אתה אומר, יכול להיות שם מהכנסייה שם. מה הקטע שלו, הגלים? למה זה כל הזמן חוזר? כנראה, כמו בחטא העגל, התחברנו לעולם אלילי סביבנו, שזה היה הדרך שלו, רואים את זה גם בעוד מקומות, של שהעגל הוא
העגל הוא מסמל את האלוקים. אומרים שהעגל זה יצא במקרה עגל, אבל גם אחר כך עושים בכוונה עגלים. כן, גם עגל זה יכול להיות, כן, עגול אולי. שהקרובים היו בצורה של עגלים, או ש... זה לא פרש... הקרובים היו עגל. לא, אבל זה לא עגל, זה שור. שור, לא עגל. אבל בסדר, אז יכול להיות שזה יושב הקרובים. שיש לו כאילו מקדש בדן, מקדש בבית אל, וכאילו השכינה... שורה על כל הממלכה. כן, כן. פרשנות מאוד מאוד. כן. אני לא קראתי את הברכה לבנימין, דילגתי עליה כי זה לא מה שבטל לבנימין, אבל באמת הברכה אליו בין כתפיו שכן, מברך אותו משה, שהוא באמת נמצא בין שתי מקומות שכינה. שבט בנימין יושב בין המקדש של האבות בבית אל, לבין המקדש הנצחי בירושלים. בין כתפיו שכן. הוא יושב בין שתי מקומות שכינה, בנימין. אז זה ככה מתחבר גם לברכה שהשבט הזה מקבל, מחזק את הקדושה של בית אל. טוב, התחנה, אחרי שאנחנו נחזור לרכבים, התחנה הבאה שלנו והאחרונה תהיה בכפר מור, שזה כפר, גם כפר יהודי, גם פרסי, שהיה פה באזור, במרחב. אנחנו עולים דרך המשטח של חלום יעקב, ומשם חזרה לרכבים. תסבירי רגע, מה הנסיעה? הנסיעה היא לכיוון היציאה מפסגות, מבית אל, ממש בכיכר, האחרונה, ממש אתם כבר רואים את השאר, האחרונה. איפה שהחטיבה שחולה? כשאתם יוצאים... אתר חלום יעקב. לקראת הסיור הזה למדתי עוד קצת על אתר מאוד מיוחד בבית אל שלא נהיה בו היום. על הכביש הראשי כשנסענו עכשיו דרומה, לכיוון כפר מור, יש טיילת מאוד יפה, דשא, גן שעשועים. מיד אחרי גן השעשועים יש בית קברות בריטי, כן, בשם לימבר היל, שנקברו בו חיילים בריטים והודים ואפילו כמה שבועים טורקים וגרמנים ב-1918. זה על הכביש הראשי. אם אתה תלך ברגל, אפשר גם ברכב לראות את השלט, שלט לבן שעומד שם על הטיילת. בנו שם אובליסק לכבד את המקום, לשחזר את האובליסק שהיה שם. השנה בטיור שעשינו מאופרה. עם שמעון. דרך, נו. זהו, לסגור, אין מה לעשות. כן, עשינו. נכון, לא, אבל מי בתל עטרת, כן. דרך הבית של משה שרת, שחטוף. דרך המערה הגדולה הזאת למעלה. דרך הלכה בבת הדרכון. טוב. אוקיי, חברים, נראה לי שצריך להפתוח את המעגל, כי אני לא רואה את האנשים, למרות שאני קצת מפסידה, אתם לא מפסידים, אתם לא רואים, פשוט לפעמים זה גם קשה להבין ולשמוע. אז אנחנו פה באתר, אני סוגרת, סליחה, מתנצלת. אנחנו פה באתר שנחפר ממש ב-10-15 שנים האחרונות, בשביל הבנייה שהלכה ככה להיות פה. זה אתר שכבר תועד גם על ידי רובינסון, כמו ביתין, שרובינסון מתעד את ביתין ב-1838. גם את האתר הזה הוא מתאר את המקום, הוא אומר שיש פה אתר, אבל הוא לא כל כך מזהה מה קורה פה. הוא מזהה חומות, ואחרי זה היו סקרים בריטים וסקרים של פינקנשטיין, ואומרים ש... וזהו. זאת אומרת, אין פה יותר מדי מה לראות. אגב, פינקלשטיין מגיע לפה אחרי שכבר יש פה מחנה בריטי. זאת אומרת, והמחנה הבריטי עם הדחפורים מוריד את האתר. זה שאתם בכלל מגיעים לאתר ורואים משהו, זה חצי נס גלוי. איזה פינקלשטיין? ישראל, שלנו, שהיה בבר אילן ועבר. אז מה בריטי? בריטי זה... אז לא, שפינקלשטיין מגיע אחרי שהמחנה הבריטי עוזב, בוא נעשה את זה יותר מסודר. אחרי שהמחנה הבריטי... בגיל שלנו. נכון, נכון. לא, לא, אבל הוא מגיע אחרי שכבר היה פה. אחרי שהיה פה בריטי, ואחרי שהיה פה ירדני, אוקיי? ואחרי שהיה פה בד ארבע. או תוך כדי שהיה פה בד ארבע הוא מגיע. הוא מגיע תוך כדי שבד ארבע יושב פה. בד ארבע שעבר לדרום, כן? ישב פה. ופשוט... בחוסר רגישות ובחוסר, טוב, כמובן לא היה איזה עניין של חפירות הצלה כל כך מפותח ולא כל כך היה מודעות. ופשוט, פה אתם לא רואים, אנחנו נגיע עוד מעט לשם, אתם תראו קירות בטון שפשוט בנויות בתוך העתיקות, בתוך בית שני, בתוך החשמונאים, קירות בטון. אז חלק מהם בריטים, חלק ירדנים יותר הגיוני שהקירות האלה.
ובקיצור, כשפינגלשטיין מגיע לפה בשנות ה-80, הוא אומר, אין פה יותר מדי, אני קוראת פה מסיכום של יבגני. יבגני הוא הארכיאולוג שגם סיירתי איתו פה וגם לקראת הסיור הזה. אמרתי לו, יבגני, אני זוכרת שטיילנו פה, היה פה מקווה, ואני זוכרת שטיילנו פה, היה פה בור מים. איפה זה? איפה זה? שלחתי אתמול להעמיד את הסרט שמצלמים אותה בפנים, וגם הר אבן חפר פה מאיתם קמת ארכיאולוגיה. בקיצור, בני הר אבן, נכון, שילה, נכון. נכון, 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 לצערנו הרב. אני רגע צריכה להחזיר את ההקלטה, סליחה, סליחה, אני לא מחוברת רגע. אברהם, אתה איתי? הוא כל היום צריך להחזיר לי את הסיפור הזה, שנייה אחת, סליחה, סליחה. אז בוא נחזיר את זה לפה, פשוט להחזיר את זה לחולצה, נכון? כן. בסדר? אז זה בסדר, שומעים. אוקיי, אז אני לוקחת מאמר שלו שאני אשלח לכם גם בקבוצה, בסדר? שיהיה לכם את כל המידע. אז פינקלשטיין לא מתרגש כל כך מהאתר הזה, הוא אומר, האתר נהרס, וזהו. אין פה, הוא לא מוצא יותר מדי דברים מעניינים במקום הזה, אבל כאמור, אחרי שפינו את בד 4 ולפני שבנו את השכונה, אמרו, בואו בכל זאת חפירת הצלה כזאת. ואז מגיע יבגני, וחופר פה הרבה עונות חפירה, אולי משהו כמו סיפתוח של איזה 10 שנים, והוא מוצא פה כמה וכמה דברים. יבגני אהרונוביץ'. הוא מוצא פה כפר, אגב, השם מור, שאלתי אותו מאיפה המור הזה, הוא אומר משהו, הכפר שהיה פה כנראה בתקופה, כן, העותמנית, מאה ה-16, היה פה כפר קטן בשם מור. זה המקור. בכל הכיתובים כתוב מם רייש. כן, אבל באנגלית זה M-U-R. M-U-R, זה מור, בסדר? זה השם כאילו רשמי. אז הוא מוצא פה ממצאים מהמאה, זה קל לזכור כי זה 88, מהמאה השמינית לפני הספירה למאה השמינית אחרי הספירה, אוקיי? מה זה אומר מאה השמינית לפני הספירה? זו כמובן תקופת הברזל, מוצא כל מיני חרסים, גם מטבעות פרסיים, וכשזה כבר אחרי, זה כבר תחילת בית שני, ומבית שני הוא מוצא, זה בעצם אפשר להגיד בתקופה הרומית, הוא מוצא פה, קודם כל בקצה, אם יהיה לכם כוח אחרי שנתפזר פה, מאוד נחמד, בקצה הצפוני יש קולומבריום עגול, בנוי, לא מערה, תמיד, אני אומרים מערה, אולי במצדה אני זוכרת משהו בנוי, אבל בדרך כלל כשאומרים לי קולומבריום אני מחפשת איזה מערה, אז הוא מוצא קולומבריום עגול, ממש עם כוכים של יונים, מוצאים בית בד שתכף נראה אותו, בית מידות גדול עם פסיפס, וכמובן כלי חרס. איך יודעים שזה יהודי? כי מוצאים גם מקווה ומוצאים כלי אבן. בסדר, כלי אבן שלא מקבלים טומאה, זה עדות למקום יהודי. עכשיו, אוקיי, אז המקווה והבור, התחלתי את הסיפור של הנעלם, בנו על זה את הכביש הזה, שלום. הכביש הזה בנוי על המקווה והבור, זאת אומרת כל הצד הדרומי של הדרומי, מכוסה. וגם עוד שני מקוואות שנמצאו, עוד שם מקוואות מאוד מרשים שנמצאו, הם מתחת הבניין. אוי ואבוי. אוקיי? אז רוצים לעשות פה גן ארכיאולוגי, בינתיים מי שמשתמש במקום זה זולה של ילדים, כמו שאתם רואים. לצערי, המקום לא מטופח, אבל שאלתי אותו, וזה גם עניין של המצב, וגם תקציבים, ובעזרת השם יהיה פה אתר. אז אני חוזרת לתקופה הרומית, היה פה יישוב יהודי בתקופה החשמונאית. אין לי כל כך זמן להאריך אתכם, אבל הדפסתי לי כמה עמודים מהדוקטורט הארוך של של דביר אביב, שמזהה הרבה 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 יישובים יהודים מהתקופה ההלניסטית במרחב הזה, של בעצם המרחב של בנימין, של גופנה, ממשיך את המרחב של יהודה, ויש פה הרבה הרבה יישובים בתקופה החשמונאית, מוציא פה הרבה מטבעות חשמונאים, המון, המון המון מטבעות מהתקופה ההלניסטים, כלומר. וגם, אוקיי, אוקיי. הלניסטית החשמונאית. הלניסט, כן, נכון, נכון, אבל המטבעות הם הלניסטים. אחר כך, בסוף בית שני, יש פה משהו מאוד מאוד מרשים, יש פה חומה שנבנתה, כנראה כהכנה למרד הגדול. החומה לא התחשבה בכלום, לא היה לאלוקים מה שנקרא, רואים גם שבנו אותה בחופזה, היא לא הכי מסוטטת, הכי מאורגנת, אבני גביל כאלה, או אבנים מבתים שפרקו אותם, והיא חותכת את הבית בד. אנחנו נראה אותה, סליחה שאני לא מדברת שם, אבל אי אפשר להתפרס על כל המקומות. אז זה המרד הגדול, יש לנו חומה. ויש לנו מטבעות בתקופת המרד, שנה שנייה ואולי אפילו אחת שתיים מגיעים משלישית, וגם קצת ראשי חץ, שמעידים על המלחמה שהיה פה.
אגב, אני חוזרת רגע לחשמונאים, הכפר כאן עבר ידיים, עבר ידיים בין החשמונאים לסלווקים, אבל בקחידס היה לא רחוק, כן, אבל בסופו של דבר זה האזור הזה כולו בידי החשמונאים. מה קורה אחר כך? אחרי החורבן יש, הביזנטים נמצאים פה, וזה מה שאתם רואים כאן, כאן, סליחה. אתם עומדים על מרכז הכנסייה, לא ידוע לי על בר כוכבא, לפחות הוא לא כותב על זה. יש פה כנסייה, זה פסיפס של העולם המרכזי של הכנסייה, יש פה אפסיס שפונה מזרחה, ביזנטי, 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 וזה כנראה החדר אוכל של הכנסייה הזאת. מה זה? כנראה זה אומנות שהחזיקו קשתות שצנחו. היה פה, מה? דומה לרמת רחל. אוקיי. המבנה, אוקיי, למרות שזה מאוחר יותר. רמת רחל זה הביזנטים, על הביזנטים, על החלק הביזנטי ברמת רחל, הבנתי. זה הרפקטוריום שמתחיל. נכון, נכון, נכון. ועכשיו הלוחות האלה, ומה שאתם רואים כשקרס, מרעידת אדמה שהייתה פה ב-749. כן, תכף גם אני אקרוס, אמרנו סכנת התמוטטות. צריך לכתוב עליי סכנת התמוטטות, חס וחלילה. אבל קפצתי יותר מדי, יש פה בביזנטית כנסייה בית מרחץ, שהיה באזור הזה, אני לא יודעת, כנראה גם חוסה איפה שהגן, וקולומבריום מרובה, הפעם לא עגול, בקצה, ממש מתחת, אתם רואים רכבים וחומה של קצה האתר, מתחתיה ממש, ממש מתחת שלושת הרכבים שאנחנו רואים, יש קולומבריום מרובה, כנראה גם מהתקופה, כנראה, רגע, אני לא רוצה להתבלבל, כנראה גם מהתקופה הביזנטית. מהתקופה הרומאית מצאו פה שתי דברים נורא מעניינים, אתם רואים פה איפה שהזולה של הילדים, הרימת זבל, היה שם מחסנים עם קנקנים, ובצד אחר מצאו מחסן עם צינורות, ממש צינורות חרס עומדים, עשרות צינורות עומדים בערימה, ממש קוראים לזה מחסן צינורות. זה אני? את מתכוונת לחוליות? זה לא אני. חוליות של צינורות, כן, חוליות שהשתמשו לצינורות, אבל אני חושבת חרס, וכאמור, בסוף התקופה, אחרי התקופה הרומאית, המקום נחרב ברעידת אדמה, אולי אחרי זה היה שוב דל באבסית, אבל אין יותר, אין כל כך סימנים. וכמו שאמרתי, במאה ה-16 חזרנו לכאן. אם אתם רוצים לראות דברים, יש פה מטבע כסף עוד לפני ההלניסטי. פרסי? פרסי? כנראה. אני אשלח. יש פה סרטוט של האתר. המבנה ההלניסטי. הקולומבריום, הקולומבריום העגול שנמצא בצפון האתר. הבית בד, אנחנו הולכים אליו עכשיו כי אי אפשר לפספס אותו. רואים את זה? אגב, יש פה גם גת מאוד יפה, לדעתי מהתקופה של הבית בד. הבית בד, אתם רואים אותו פה, ואתם רואים את החומה של המרד הגדול, חומה שממש הורסת את בית הבד. אנחנו קצת מערבית, אנחנו תכף נלך קצת מזרחית ונראה את בית הבד והחומה, אבל תראו את זה פה בסרטוט. לידה גם גת שכנראה הייתה לו רצפת פסיפס, זה מאוד מאוד מיוחד, גת עם רצפת פסיפס. קנקנים, רומים, ואני אשלח לכם את זה, כבר תראו יותר. זה האפסיס של הכנסייה הביזנטית שהייתה פה. מי שרוצה אני יכול פעם כשיש לי זו. הנה, בבקשה. אני אציא אותו ידי חובה. אמן. בורי חתו אבינו אלוהי עיני מלך ואילם, שהוא קר אבוידו זורו מהרצייני. אמן. ששם שעקרת אותה מן המקום הזה, כך תעקור אותה מכל המקומות, ותשיב לב עובדיהם לעובדיך. אמן. טוב, למה היה צריך את ה... שוב, חומה שכנראה המתיישבים בונים במהירות לפני המרד, כהכנה למרד הגדול. זאת החומה, אנחנו עומדים פה על החומה הזאת. זאת החומה, היא באור של 32 מטר, רוחב של, לא יודעת, אולי כבר 2 מטרים, למרות שהרוחב שלה משתנה. הוא 2.3, 2.7, הוא משתנה. פרטאץ'. והרסו לעצמם את הבית בד, כי כנראה היה יותר חשוב להם לחיות. אז אמרו, טוב, לעצור, לא יודעת, לא ברור למה ואיך, אבל הרסו פה, נשארה פה רק האבן כנראה של הפריחה, של הים. היישוב הוא 10 דונם. כשעשו את החומה. זה הבפנים. זה נשאר בפנים, אני חושבת. אני חושבת שזה נשאר בפנים, אבל את האמת, אני לא יכולה להגיד 100%. אני לא יכולה להגיד ב-100%, יכול להיות שאני טועה ויכול להיות שזה דווקא בית בד שהיה בחוץ, וכי יש פה גת ויש פה עוד מבנים ומקוואות בצד מזרח.
מצד שני יש גם מקווה שם. אני לא יודעת להגיד לך בדיוק איזה, על איזה חצי של היישוב הם ויתרו. הם ויתרו על חצי מהיישוב שלהם. אוקיי, אז יוספוס כותב ככה, בינתיים יצא אספסיאנוס, הוא מתאר את המרד הגדול, אספסיאנוס בקיסריה, בחודש סיוון, פנה לתקוף את המקומות בארץ יהודה שלא הוכנעו עדיין, הוא עלה אל אזור ההר, קבע שתי טופרכיות, את זו של גופנה ואת זו של אקרבת, ואחריהן את שתי הערים הקטנות, בית אל ואפריים. אז זה, כן, זה מיוספוס? כן, זה המקור שהמקום הזה נכבש. מיוספוס? מיוספוס, כן. כן. שמה בית אל, זאת בית אל. זאת, את האמת, אני קראתי על בית אל, כשאנחנו לא בבית אל עצמה, אבל אנחנו באזור, אם בית אל נכבשה ביתין, אז כנראה גם כפר מור נכבש. תודה על הדיוק. אנחנו באמת לא בבית אל, אנחנו ליד בית אל, נכון. כפר מור זה שם עתיק. זה, כפר מור זה שם של 500 השנים האחרונות. אנחנו לא יודעים מה היה שם הכפר היהודי פה, אנחנו יודעים שזה כפר ליד בית אל, אבל אנחנו לא יודעים מה היה השם, אנחנו לא יודעים מה היה השם המדויק של המקום. הבטונדות האלה הם שרידים של כנראה התקופה הירדנית של האתר. יושב על בריטים, על איזשהו מחנה בריטי שחנה פה, אנחנו יודעים שהם היו פה במלחמת העולם הראשונה, היו פה באזור. בית חולים לא ידעתי. הוא שרת בו. בתקופה הבריטית. האורנים האלה. אז אני יודעת על הבית קברות ועל הבסיס הזה, אז אומרים שגם מהבית חולים. זה הרב סרן קודם. רגע, אבל יש שרידים עתיקים של איזה תקופה? אז אני אומרת, בהמשך יש לנו גת, שהיא גם מהתקופה ההלניסטית חשבונאית, ויש קולומבריום שהוא מאוחר יותר. מי זה, העיגול הגדול? מה זה? אפשר לראות את הקולומבריום? אפשר לראות את הקולומבריום המרובע ממש ממש בקלות. אתם פשוט תלכו פה, תלכו פה מעבר לחומה, אתם סופרים פה שלוש חומות, נכון? אחת, שתיים, שלוש. מעבר לשלישית אתם תראו את ממש בפירוש ובקלות את הקולומבריום המרובע, שהוא היה, כן, מהתקופה המאוחרת יותר, הביזנטית, מהתקופה הביזנטית. חברים, מי שרוצה לשוטט בקולומבריום הצפוני או המזרחי מוזמן, ומי שמעוניין להישאר בבית אל, לשתות כוס קפה או להמשיך לטייל מוזמן. ואני רוצה... חזרה לכיוון המועצה, פונים ממינה, כיוון המתפרד, זה פשוט לכתוב בו בית קפה. מאפיית בית אל. מאפיית בית אל. יש פה כמה, כן, אבל זה הכי מומלץ. זה פתוח, הייתי שם בבוקר, הכל טעים, הקפה טעים. זה חומה מהמרד. זה חומה מהמרד הגדול. אז חברים, רק להגיד לכם תודה שהצטרפתם, ואני מקווה שנמשיך לטייל בזמנים טובים, שכל הבנים שלנו, לי יש שניים מגויסים, וכמובן גם האחים שלי, בטח גם אצלכם, לא חסר, אז שכולם יחזרו בשלום, לשלום, אפשר גם בשלום, אבל בסדר, ושנמשיך לטייל ולספר בעזרת השם רק דברים טובים. שיהיה שבת שלום. תודה רבה. בשמחה רבה, בשמחה, תודה שבאתם. תודה רבה. בשמחה רבה. כן. איפה זה ארטיס? קולומבריום. Thank you.